ראיתי. אז יקליט. טוב, אז ברוכים הבאים ושלום, אתם מצטרפים אלינו עכשיו לדיון מעניין ונבחי גוף סיבוב. כבר חלק מדברים רשמנו, כמובן שזה לא פעם ראשונה שזה נרשם בהקלטות, יש את ההקלטות של סמסטר ההוא וסמסטר ההוא, אז אם למישהו היה דחוף בדקות הראשונות לצעוד בהקלטה הוא יכול להסתכל. אני שוב שב וחוזר אל הציור, לא יודע אם אני אשים אותו בליקס, כי הוא לא הציור הכי יפה בעולם. אפשר אולי שנייה, תמתינו שנייה, שנקרא, אני אנסה לראות אם אני מבקש מוולפרם לצייר לנפח גוף סיבוב, מבין מה אני רוצה. מן הסתם יש דברים יותר טובים מוולפרם לציור דברים, אבל אולי אני אגיד לו Body of Revolution, או הוא יבין מה אני רוצה. לא נראה שהוא מבין מה אני רוצה, הוא צייר את הפונקציה עצמה שזה נחמד, אבל הוא לא מבין מה אני רוצה, שאומר בעדי ברבולושן, טוב, לא קרה כלום. בכל מקרה, אז הציור הזה להמחשה, זה מכוער, אז אני לא אשים אותו שם. והשאלה היא מה הנפח של הגוף. אז שוב, אנחנו רואים מהן נקודות החיתוך לאורך ציר ה-X, זה 0 ו-4, ואני רואה את הפונקציה, אז אני יכול להשתמש בנוסחה המתאימה, אני אחזור אל ה-X ועשה זאת. אז התחום שלאורכו מסובבים הוא, או אני אפגיש אולי, לא כל הזמן, הכל פה זה התחום, התחום זה כאילו הגוף שיוצא, הקטע שלאורכו מסובבים הוא x בין 0 ל-4, ולכן לפי הנוסחה הראשונה שלנו, כי זה y פונקציה של x והציר סביבו מסובבים זה ציר ה-x, אז הנוסחה הזאת אנחנו נקבל שהנפח הוא פאי כפול, במקום a ו-b יש לנו 0 ו-4, במקום f בריבוע יש לנו x בחזקת 1.5 בריבוע. כמובן שיש לעשות לי השלב שבו אנחנו משתמשים בחוקי החזקות כדי לרשום שמדובר בסך הכל ב-x בשלישית, אז זה באמת אינטגרל די פשוט, זה x ברביעית חלקי 4, ואנחנו צריכים להציב פה, בואו נעשה את זה כמו שאנחנו אוהבים, עם הקו האנכי מצד אחד ומקלום בשום דבר מצד שני, אנחנו צריכים להציב פה 0 ו-4, ב-0 הכל מתאפס, איזה יופי. ב-4 בסך הכל יש לכם 4 ברביעית חלקי 4, שזה 4 בשלישית, שזה 64, ובסך הכל 64 פאי. זהו הנפח של גוף סיבוב. וזו שוב דרך אחת לעשות. אני רוצה לעשות, כמו שאמרתי, גם דרך נוספת. נסתכל על זה כפונקציה של y, ולהשתמש בנוסחה של פונקציה של y סביב ציר x. אבל לפני כן, יש שאלות על מה שאמרנו פה? שנאמר מה שנאמר? גם ככה באיזה מידה הנפח הזה, כאילו. מה זה? אנחנו צריכים לרשום איזה מידה אנחנו משתמשים, כאילו בנפח. כאילו... מה הכוונה מידה? כמו שכותב סנטימטר או סמק וכאלה. מלכתחילה לא אמרו לנו מה המידה פה, אז זאת לא צריך. היינו אומרים שאלה מטרים, אז היינו רושמים מטרים מרוכבים וכיוצא בזה. שאלות נוספות? תראו את הדרך השנייה, אנחנו נסתכל על y בריבוע שווה x בשלישית כעל y, x שווה, סליחה, כמו שאמרנו, y בחזקת 2 חלקי 3. עכשיו, מהו התחום של y? מה הקטע לאורך ציר ה-y שלאורכו אני מסובב? אז ראינו שם, כש-x שווה 4, y שווה 8.
בפונקציה, בקו הישר הזה, לא קו ישר, בקו הזה שלנו, כאשר x שווה 4, y שווה 8, ולכן הקטע המתאים על ציר ה-y, כלומר מה יהיו גבולות האינטגרל, הוא y בין 0 לבין 8. אנחנו מסובבים סביב ציר x, כן, זה מה שהשאלה ביקשה, אני לא אשנה גם את ציר הסיבוב עכשיו, כי זו אותי השאלה אחרת, אני רוצה אותה שאלה לפתור בדרך אחרת, אז מסובבים סביב ציר ה-x, ולכן הנפח שלנו מתאים לנוסחה הזאת. למה זה השתנה ל-y שווה 8 ולא y שווה 0? מה זה? למה זה השתנה מ-y שווה 0 ל-y שווה 8? מה זאת אומרת השתנה? זה צריך גם אותו וגם אותו. כאשר x שווה 0, y שווה 0. לא, אבל בתרגיל הראשון היה מ-0 עד 4, לא? זה התחום של x. עכשיו, איפה התחום של y? אז מה קורה כש-x שווה 4 למה שווה y? אוקיי, הבנתי. y שווה 8, ולכן הנוסחה שלנו היא, אם אני מבצע אותה בתרגיל הספציפי הזה, מדובר על האינטגרל מ-0 עד 8, y כפול f של y, שזה y בחזקת 2/3, וזה אני עושה dy. גם זה, אחרי שנעשה שלב אחד שנשתמש בחוקי חזקות, זה אינטגרל מיידי, שהוא דוגמה ראשונה, לא ציפינו לקשיים עצומים, זה y בחזקת 5/3, ואז בהחלט יש לנו פה 2π כפול y בחזקת, מקווה שאני לא מפספס כלום, אם אני עושה אינטגרל ל5/3 זה 8/3, נכון? y בחזקת 8/3 חלקי 8/3, ופה אני צריך להציב 0 ו-8. אני מקווה שאני לא מפספס כלום במה שאנחנו עושים פה. אז מה יש לנו כאן? יש לנו 2π. השלוש הזה עולה למעלה, נכון? ונשאר לנו 8 במכנה. אז יש לנו פה y בחזקת, כאילו 8 בחזקת 8/3 חלקי 8, וזה 8 בחזקת 5/3 שזה 2 בסך הכל, אם אני לא טועה 32, איפשהו פה טעיתי כי זה לא אותה תשובה כמו כאן. אז צריך שנייה לשים לב לאיפה פספסתי בדברים שעשיתי פה. למה יש לי פה, למה זה לא אותה תשובה? כן, איפשהו בחישוב משהו התפקשש. אז אם אתם כמובן רואים איפה התפקשש, משהו התפקשש, אז כמובן תאמרו, אבל כמובן צריכה לצאת אותה התשובה, זה לא יכול להיות, לא יכולות להיות תשובות שונות. למה הוצאת את השלוש למטה השורה האחרונה? נראה לי שזאת הטעות, אני סתם לא מבינה. אז אם אני מחלק כאילו בשמונה חלקי שלוש, אז כלל האוזן אומר שאת השלוש אפשר להוציא החוצה. כן, לחלק, לחלק בשליש זה כמו לכפול בשלוש. משהו פה, החישוב הראשון הוא נכון בוודאות, משהו בחישוב השני, טיפה התפקשש, צריך לראות מה בדיוק הוא זה שהתפקשש. אולי לא הצבתי פה משהו נכון, רגע בואו ננסה להבין מה, מה עשיתי פה ולמה לא עשיתי זה טוב. לא, אני צריך לעשות 2π, המשתנה כפול הפונקציה, זה בהחלט מה שעשיתי, וזאת היא הפונקציה שלי, יכול להיות אבל שהתחום שעליו הסתכלנו הוא לא התחום הנכון, לא, y מתחיל ב-0,
y מתחיל ב-0 ומגיע עד ל-8, כי אם מציבים x שווה 4 אז y שווה 8, כן, זה מה שעשינו, ואנחנו רוצים לסובב אותו סביב ציר ה-x, אז אנחנו משתמשים בנוסחה שרשמתי פה, כן, נוסחה שמתאימה לסיבוב סביב הציר של הפונקציה במרכאות, ולא סביב הציר של המשתנה, אז זה שני פאי כפול y כפול f של y, וה-f של y אצלנו שוב זה y בחזקת 2 חלקי 3, כפול y זה בחזקת 5, עושים אינטגרל זה נהיה 8, משהו פה אוף, בגלל שזה תרגיל קצר, זה משהו פשוט, כן, משהו פה יחסית פשוט, והשאלה היא מה זה, משהו הפשוט הזה שאני לא שם אליו לב עכשיו, בואו ניתן לזה עוד דקה, אם לא, אז הדרך הראשונה היא בוודאות נכונה, בדרך השנייה יש טעות, נשאיר את זה במה שנקרא בשפה ההלכתית בצריך עיון, סימן שאלה, ואז אם הזמן יתיר נחזור לזה. אז שוב, אם מישהו רואה כמובן לא להתבייש להצביע. ה-Y לא נכון אולי. מה הכוונה ה-Y? הפונקציה של Y? הגבולות שלו? לא, האינטגרל, ה-B כאילו. הנוסחה עצמה הכוונה? לא הנוסחה, המספר. לא, שוב אני אומר, פה כאילו השלוש לא אמור להיות. כן, בלי השלוש זה התשובה הנכונה. אבל לפי איך שהאינטגרל חושב, לכאורה אמור להיות פה ה-Y הזה שלנו, כן? אז השאלה היא בעצם איפה הפיקשוש. למה בעצם בחרנו y שווה 8? כי זה הקצה של התחום כשמסתכלים על y. הרי האינטגרל הוא לפי y, אני בעצם צריך לומר, אני צריך לומר מה התחום שבו y רץ, ואם x רץ בין 0 ל-4, אז y אצלנו רץ בין 0 לבין 8. אוקיי. שוב, השאלה היא מה באמת ה... אין, זה שאלה מדפי תרגול וכאלה? כן, זה מדף 12. לא, שם יש את הדרך הראשונה, אבל זה רציתי גם להמחיש את הדרך השנייה. ומשהו כאילו בדרך השנייה... לא, לא מוזר. איפה קצת? השלוש הזה פתאום. הנוסחה היא בסדר, שני פאי כפול האינטגרל, y כפול הפונקציה, כאשר מסובבים x שווה fy סביב ציר x. והפונקציה פה, אם אנחנו עושים שורש, זה שני שליש. אם אנחנו מכפילים אותו ב-y, זה נהיה חמש שליש. אז האינטגרל שלו זה 8 חלקי 3 חלקי. 8 חלקי 3, מה שבעצם מוציא שוב את השלוש הזה החוצה, ואיכשהו... חישבנו את הנפח שלוש פעמים, יותר ממה שצריך, צריך רק פעם אחת. יד. כן. בדרך השנייה אנחנו מסובבים סביב ציר Y? לא, לא, זה עדיין אותו ציר, לכן גם הנוסחה נראית אחרת, לכן אני לא עושה פאי כפול בריבוע, שזה הנוסחה של לסובב סביב הציר של המשתנה, אלא עכשיו Y הוא המשתנה, ואני רוצה לסובב סביב ציר ה-X, שעכשיו אני חושב עליו על הפונקציה, אז אני משתמש בנוסחה השנייה של שני פאי, אם המשתנה כפול הפונקציה, y כפול ה-f של y, שאצלנו זה y בחזקת שני שליש. משהו פה לא טוב, בסדר? הדרך הראשונה נכונה זה 64 פאי, משהו פה, אולי הפונקציה הזאת, בגלל שהיא לא גזירה באפס, זה לא אמור להיות בעיה, אבל זה לא קשור. זה לא צריך להיות גזירה או משהו כדי לחשב את האינטגרל זה... גם עם רציפה, זה כאילו מספיק, ואפשר אפילו גם בלי רציפה. לא יודע, משהו פה מוזר, נראה לי חבל שאני חושב על זה עוד יותר מדי. רק אני ארשום את זה, משהו מוזר. שלוש לא אמור להיות פה. אז אם מישהו תוך כדי מדלקת לו הנורה הזו מעל הראש ורואה מה פה לא יסתדר, אז שאיר את עינינו, שוב, זה 64. זה, כן, הנוסחה הזאת, זה הפתרון, זה גם דרך אגב.
אני לא אסתכל, אני לא מבין שאם תסתכלו. הפתרון שהם רשמו בדף... הפתרון של דף 12 זה גם מתבקש, כי בדרך כלל אנחנו תמיד אוהבים לרשום את y כפונקציה של x, ולא להפך, זה יותר נוח לעשות את זה ככה, אבל בהחלט היה אפשר לעשות את זה גם הפוך. השאלה היא מה בהפוך משתבש. אז זו שאלה מעניינת, אם הזמן יתיר, אולי נדון בה עוד פעם, אבל אני רוצה שוב להציג דברים אחרים. אני רוצה לעשות עוד דוגמאות כאלו, אחת או שתיים יותר פשוטות, ואז אפשר לעשות מבחן, ואז נדבר על מה קורה כשמסובבים סביב ישר שהוא לא ציר. נגיד x שווה 4, זה לא אחד מהצירים, או מה שהופיע במבחנים של סמסטר ב' האחרון. אני רוצה להמשיך שאלות בכל זאת, שאולי כן אולי ראה את התקשוש. אוקיי. אז אנחנו יכולים להתקדם. בואו רק נגיד, צריך למצוא פה. צריך למצוא איך על הטעות. התשובה היא 64. בואו נעשה דוגמה נוספת. נחשב את נפח גוף הסיבוב הנוצר. לוקח עוד משהו מהדפים. לפני שקדם לאיזו משהו במבחן. אז יש פה x שווה 0, כן, נוצר מסיבוב התחום הכלוא בין הקווים x שווה 0 ושווה ציר ה-y ו-x שווה y פחות y בריבוע סביב ציר ה-y. פה כבר יש לנו ממש x שווה פונקציה של y וגם רוצים סביב ציר ה-y, זה יותר נחמד ומסתדר. אנחנו כמובן אבל צריכים להגיד מהן נקודות החיתוך לאורך ציר y, איפה אנחנו בעצם מסובבים. אז נקודות החיתוך בין הקווים הן הפתרונות של המשוואה שבה אנחנו משווים בין הקווים, עם x שווה 0 מצד אחד ו-y פחות y בריבוע מצד שני. אנחנו מקבלים את המשוואה הזו, כלומר, תנו אם אני טועה, פתרונות המשוואה הזו הם y שווה 0 ו-1, לכן התחום הוא y נמצא בין 0 ו-1, מכיוון שמסובבים סביב ציר ה-y, ועכשיו y הוא המשתנה, אז הנוסחה היא של הפאי כפול הפונקציה בריבוע, מכיוון שמסובבים סביב ציר ה-y, הנוסחה המתאימה היא v שווה פאי כפול האינטגרל מ-0 עד 1 של הפונקציה שלנו בריבוע. שוב, הפונקציה עכשיו זה הביטוי הזה של y, וזה יהיה האינטגרל שלנו, לא האינטגרל הכי מסובך לחשב, אבל כמו שהערתי עוד שבוע שעבר כשדור אינטגרל מסוים, אין ספק שהאינטגרלים שמקבלים פה ברמה הטכנית הם יותר פשוטים, כי התרגיל הוא לא רק חשב אינטגרל, אלא גם תעשה עוד דברים, תבין משהו גיאומטרי, תציב נכון בנוסחה, תמצא נקודות חיתוך, למשל בדוגמה הספציפית הזאת, אבל מצד שני, כמו שאמרנו, האינטגרלים א' לא חייבים להיות מיידיים, אולי הצבה קטנה, חלקים פה ושם, דברים חלקיים לא נראה לי, אבל יכול להיות, וחוץ מזה, כמו שגם עשינו דוגמה מפורשת במבחן שבוע שעבר, בהחלט אפשר לשאול שאלה נטו אינטגרל מסוים, כשהאינטגרל מסוים יהיה קשה. אז צריך אמרנו להיות מוכנים לכל תרחיש, גם על סמך מה שרואים בדפים, גם על סמך מה שרואים מבחנים, וגם על סמך זה שאולי בכל זאת מה אפשר לשאול. למשל שוב, אנחנו נראה את זאת מעט, אבל התרגילים האלה של נפח גוף סיבוב סביב ציר שהוא לא ציר ה-X או ה-Y, אלא ציר אחר, X שווה 4 או משהו כזה, לא דברים שיש בדפים, עוד כמה שאני מכיר את הדפים. זה קרה קצת מדי פעם, כן, למשל הסיפור של נגזרת של פונקציה סתומה, מה שדיברנו בהרצאה פחות או יותר 6, שעשינו תרגיל במבחן וזה, שלא מופיע בדף. לא, אנחנו קצת מוכנים לכל מה שראינו פה. זה מזכיר לי, אנטולי אמר לי, אם הבנתי אותו נכון, אנטולי זה מרצה אחרי, כן, הרכז של הקורס, שבמבחן שלנו יהיה בחירה של 5 מתוך 6, בלי החקירה חובה. אני לא יודע אם זה אומר שלא תהיה שאלת חקירה, או שכן תהיה, אבל לא תהיו חייבים לבחור אותה,
אבל כן הוא אמר שלא, עד כמה שהבנתי ממנו, שתהיה בחירה של 5 מתוך 6. שלא בסוף יהיה חקירה, ואז עוד 6 מתוכה לבחור 5 או משהו כזה, והחקירה בכל מקרה חובה, אבל עד כמה שהבנתי ממנו, תהיינה לבחור 5 מתוך 6. אז סלם, נסקרתי בזה כשאת דיברת קצת על המבחן. אז בואו נחשב על זה, כן. לפני שאתה ממשיך, אנחנו מתייחסים פה למקרה השני, נכון? מה אנחנו? X, מתייחסים למקרה השני של X של ה... וואי, רגע. אמרת שיש שני מקרים שאנחנו מתייחסים אליהם. הסיבוב מבלבל פשוט. רשמנו בסך הכל כאילו 4 נוסחות. כן. באמת אפשר לחלק אותם ל-2 ו-2 בגרמת עץ נחמדה. האם זה y כפונקציה של x, או האם זה x כפונקציה של y? אני אומר, אבל אפשר לנסח ככה, אני אומר בעל פה כל הזמן, את שני הדברים בבת אחת. האם מסובבים סביב הציר של המשתנה, או סביב הציר של הפונקציה? פה x זה המשתנה, y זה הפונקציה, פה זה להפך. לכן אמרתי, נוסחות הן הפוכות. במרכאות, אצלנו באמת, x הוא שווה פונקציה של y, אז אנחנו מסתכלים על המקרה שבסדר הכרונולוגי של ההרצאה הזאת, במקרה שרשמנו שני, שבו x שווה פונקציה של y, אני מסובב סביב ציר ה-y, כמו שתרחי גם לומר פה מפורשות, ולכן הנוסחה היא זאת, הפאי כפול הפונקציה בריבוע. ואני חושב שכדי לפתור את זה, כדאי לפתוח פה את הסוגריים, אתה צריך להיות גיבורים, ולפי כפל מקוצר, יש כאן y בריבוע, פחות 2 כפול y כפול y בריבוע, שזה 2 y בשלישית, ועוד y בריבוע בריבוע, שזה y ברביעית. כל אחד מהאינטגרלים האלו אנחנו יודעים לעשות, בואו נעשה, זה y בשלישית חלקי 3, מינוס 2 y ברביעית חלקי 4, ועוד y בחמישית חלקי 5. צריך להציב 0 ו-1, ב-0 חוק המנוח, הכל מתאפס, באחת יהיה לנו שליש, פחות 2/4, שזה חצי, ועוד חמישית, אם עושים פה מכנה משותף, שישית, חמישית פחות שישית, זה אם אינני טועה, 1/30. זו בעצם הנוסחה שלנו. שאלות על הדוגמה הזו, חברים. אוקיי. אני רוצה לעשות עוד דוגמה שבה יש צריך להציג קצת שיקול גיאומטרי מסוים. גם זה אבל עדיין מהדף, ואז נראה לי יש משהו מבחן שנוכל לעשות, ואז נדבר על מה קורה כשהציר הוא לא ציר. תראו, למשל, מיצו את... כן, נחשב את נפח הסיבוב הנוצר מסיבוב, כזה יופי, התחום הכלוא בין הקווים, פה זה טריק, y שווה x בריבוע, x שווה y בריבוע, סביב ציר ה-x. אז קודם כל צריכים להחליט על מי אנחנו מסתכלים, כן, האם על x כעל פונקציה של y, או על y כעל פונקציה של x, אנחנו רגילים יותר, אין ספק, להסתכל על y כעל פונקציה של x, לכן אני אומר שאת x שווה y, או ראשית, שזה בהתחלה אבל יפה, את x שווה y בריבוע, אפשר לרשום באופן הבא, בתור y שווה שורש x, בואו נמצא את נקודות החיתוך בין הקווים, פשוט אנחנו נשווה ביניהם. אז אם y שווה x בריבוע מצד אחד, ואם y שווה שורש x מצד שני, יש לנו x בריבוע שווה שורש x. גם פה הפתרונות הם 0 ו-1, אבל בואו נפתור את זה כמו שצריך, נעלה בריבוע, אז יהיה לנו, כן, ככה נעשה את זה, נעלה בריבוע. אפשר להפסיק גורם משותף, נראה לי עדיף. יודעים שהעלאה בריבוע יכולה להוסיף פתרונות, ואז נזכור לפסול אותם, לא נזכור.
נעשה את זה יותר צמוד קרקע. אז אם x בריבוע פחות שורש x שווה 0, אנחנו יכולים להוציא גורם משותף שורש x. לפי חוקי החזקות, x בריבוע, אתם מוצאים ממנו שורש x, שזה x בחזקת חצי, יישארו עם x בחזקת 1 וחצי, פחות 1, ונקודות החיתוך הן מה פותר את המשוואה הזאת. השורש מתאפס כאשר x שווה 0, גם אחר בת השני, x בחזקת 1 וחצי פחות 1, מתאפס כאשר x שווה 1. לפני שנעבור לשלב המעניין של להבין מה בפועל אני צריך לחשב, כי יש פה שוב איזשהו קאץ' שלא הופיע בדוגמאות הקודמות, שאלות על מה שרשמנו פה בדקה שתיים האחרונות, בתחילת הפתרון? אוקיי, אז בואו נשים לב, אלו נקודות החיתוך, בלה בלה בלה. עכשיו, בואו נלך שנייה ללוח הלבן. אני רוצה להמחיש מה קרה פה, כל הקשקושים חוץ מהצעירים אני יכול למחוק. יש כאן שתי פונקציות. השנייה זה x בריבוע, היא פחות או יותר נראית ככה. בואו נעשה את זה בצבע שחור, או באדום, או whatever. אדום בורגונדי. ככה נראית הפונקציה y שווה x בריבוע, נכון? זה חתיכה של פרבולה. ככה פחות או יותר נראית הפונקציה y שווה שורש x, היא הרי פונקציה כעורה, שיפוע שלה הולך ומתמתן, והתחום שאנחנו מסובבים זה הבפנוכו הזה. את זה אנחנו מסובבים סביב ציר ה-X לענייננו. אז מה בעצם קורה פה? כשאנחנו לוקחים את החמוד הזה ומסובבים אותו סביב ציר ה-X, אנחנו בעצם לוקחים את שורש x, מסובבים סביב ציר ה-x, לוקחים את x בריבוע, מסובבים סביב ציר ה-x, ואז שואלים, טוב, מה הנפח של מה שקורה ביניהם? כן, אם נסובב את שורש x ככה, נקבל איזושהי קערה, ואם נסובב את ה-x בריבוע ככה, נקבל איזשהו משפך, זו המילה הנכונה, נערף, ואז השאלה היא, מה קורה פה? כן, וכמובן כאן, הנפח של מה שביניהם, דמיינו בראש, קערה, תוכה שמים משפך, הנפח של מה שנשאר, מה שהמשפך לא תופס מתוך הקערה. איך אנחנו נחשב את זה? אנחנו צריכים לחשב את הנפח שיוצר שורש x, הפונקציה במקרה הזה העליונה, זאת שנותנת נפח גדול יותר, ולחסר ממנו את הנפח של המשפך, של מה שיוצר את x בריבוע, הפונקציה במקרה הזה התחתונה, זאת שיוצרת נפח קטן יותר. מה שישאר זה הנפח שרוצים. מה קורה כשמסובבים את החתיכה שבין שתי הפונקציות? כמובן שרוצה לרשום את זה ב-X, קצת בעברית, אבל מבחינת הטווח זה יוצא מ-0 עד נקודת החיתוך ביניהם? שאותה כבר מצאנו, שזה גם 0 נקודת החיתוך, כן? גם אותה לא סיפור, גם עליה לא סיפור לנו בתרגיל. אנחנו כבר מצאנו ב-X שנקודות החיתוך הן 0 ו-1, ושם אכן ירוץ האינטגרל. בפנים אבל של האינטגרל הוא מעניין יותר, כן, ואני מעדיף לחשוב זה לא כאן אינטגרל אחד, אלא כאן שוב, שני אינטגרלים. אינטגרל אחד שמתאר את הנפח של הגדול יותר, שנוצר על ידי השורש x, אינטגרל שני מתאר את הנפח הקטן יותר, שמיוצר על ידי x בריבוע, ואנחנו נחצר ביניהם כדי לקבל את ההפרש, ומה שבאמת רוצים. רגע, ילד, ההפרש לא מסומן פה בציור, נכון? או ש... כאילו, כחול הזה שסימנת. אוקיי. מה שנמצא בין הקערה לבין המשפך. אין לי את היכולת לצייר... זה כל הרווח של זה, כאילו. מדהים. מה שנשאר, כן, שלכן אני אומר, דמיון מודרך, דמיינו קערה, אני מדמיין עכשיו משפך נכנס אליה, ואז אני מסתכל כזה במבט רנטגן לתוך הקערה, ורואה את מה שלא בתוך המשפך. זה הנפח שאנחנו רוצים לחשב, ואני רוצה גם שוב לרשום את זה בעברית. אז הנפח, או כעת, אחרי השישית והשנית, הנפח שאנו מעוניינים בו, הוא הנפח שנמצא בין גוף הסיבוב שנוצר על ידי שורש X, לבין גוף הסיבוב
שנוצר על ידי x בריבוע, כלומר הוא ההפרש ביניהם. הנפח שמעניין אותנו זה פאי כפול האינטגרל מ-0 עד 1 שנוצר על ידי שורש x, ובנוסחה היא פאי כפול בריבוע. צריך לשים את הריבוע מחוץ לסוגריים, נעשה זאת. פחות הנפח שנוצר על ידי ה-x בריבוע, שזה x בריבוע בריבוע. ושימו לב, תכלס היה אפשר לשאול את זה בתור אינטגרל אחד, כי פאי להוציא גורם משותף אני יכול. וברגע שזה אינטגרל עם אותם גבולות, אני יודע שאינטגרל של ההפרש זה הפרש לאינטגרל. אבל אני מעדיף שנחשוב על זה כעל נפחים נפרדים, שזה הנפח הגדול, הקטן, ואני מחסר ביניהם. אני רוצה כמובן לחשב את התשובה הסופית ביד, אבל חושב שנעשה את החישוב. שאלות על איך הגענו למה שרשום פה? תגיד, אלן, מבחינת ציר ה-Y זה משנה משהו שצריך לכתוב מינוס? מה הכוונה מבחינת ציר ה-Y? כאילו הפונקציות. אנחנו מסובבים עכשיו סביב ציר ה-X. אם היינו רוצים לסובב סביב ציר ה-Y, אז היינו צריכים להשתמש בנוסחה אחרת. לא, אני מדבר כאילו על הפונקציות כאילו מתחת לציר ה-Y ומעל ציר ה-Y. אז שוב, אז אני אומר, לכן אני, בוא נחזור שוב פעם לציור. אני מסתכל מי הפונקציה שמייצרת לי את הנפח הגדול, זה שורש X. מי הפונקציה שמייצרת את הנפח הקטן, זה X בריבוע. אז אני מחסר מן הסתם את הגדול מהקטן. אתם יודעים, כמובן שאם היינו מחסרים לא טוב, את הקטן מהגדול מקבלים מינוס, אז היינו יודעים שעשינו לא טוב והופכים. אבל עדיף מלכתחילה לדעת מה נכון לעשות. ואין ספק שאם היינו שואלים את השאלה סביב ציר ה-Y, היינו מקבלים פה משהו אחר. כי סביב ציר ה-Y הסיבוב היה נראה ככה. נכון, זה היה ה-X בריבוע שוב. ה-X בריבוע לא שוב, סליחה. ה-X בריבוע הפעם, הוא זה שהיה נותן את הקערה, שהוא זרמו איתי עם הציור, והשורש X, הוא זה שהיה נותן את המשפך, ואז דווקא הנפח הגדול, באמת היה הנפח של X בריבוע, והנפח הקטן היה של שורש X. ואז יצטרך לחסר שוב, את הנפח הגדול מהקטן, כמו תמיד, לקבל משהו חיובי. מי הגדול ומי הקטן, מן הסתם זה בהחלט תלוי סביב איזה ציר מסובבים. בואו שנייה נחשב את האינטגרל שיצא לנו פה, יש לנו כאן פאי, כפול האינטגרל של x dx פחות פאי, כפול האינטגרל של x ברביעית dx, טוב כל אחד מאלה אינטגרלים לא מורכב במיוחד, זה x בריבוע חלקי 2, ואני מכניס פה את הגבולות 0 ו-1, פחות פאי כפול האינטגרל מ-x ברביעית חלקי 4 בין 0 ל-1. טוב, זה ב-0 זה מתאפס, יש לנו, לא, זה x בחמישית חלקי 5, סליחה. בוא נגיד פה עליתי על הטעות מהר. יש לנו פאי כפול חצי פחות פאי כפול חמישית, וחצי פחות חמישית זה 3/10. אז אפשר לרשום 3 פאי חלקי 10, 3/10 פאי, שנוח לכם. שאלות על הדוגמה שעשינו פה? אוקיי, אני רוצה לעשות את דוגמה ממבחן. זה מבחן מתשע"ט, סמסטר א' מועד א'. שום הרשום שזה כאילו בקובץ, בשם שלו, תשע"ט, אבל על המבחן של תשע"ט, דברים נסתרים ונפלאים עד מאוד. רב הנסתר על הגלוי. מיצוי עד נפח הגוף, או נמצא. את נפח הגוף הנוצר על ידי סיבוב סביב ציר ה-X. מה זה לא רושם? תרשום, תרשום. אלעד, אפשר שנייה שאלה? כן, בטח. לגבי המבחן,
אתה ממליץ לפתור גם מבחנים ממש ישנים או שפחות? זו שאלה של זמן, שמתי לכם במודל, נראה לי הרבה הרבה מבחנים, בסדר? ואפשר למצוא בדרייב מבחנים גם ישנים אפילו יותר. אמרתי לכם, לא טרחתי אפילו לשים אותם, שתשיני ו, תשיני מ, עד איזה 2001, יש שם משהו מפגר. תשין סמך א', כאילו. אבל... אתה חומר זה כאילו באמת מומלץ ללכת ל-2013, 2014, 2012, כמו שזה פחות... החומר הוא אותו חומר, אותו אינפי, רק שוב, אמרנו שבשנתיים, שלוש האחרונות, המבחנים יהיו קצת יותר יצירתיים. למשל, תרגיל על נפח גוף סיבוב שהוא לא סביב ציר ה-X. אבל כמו שראיתם, לאורך כל הסמסטר, פתרנו תרגילים מהמבחנים של שנה שעברה, של לפני שנתיים, גם של לפני שלוש ולפני ארבע, ואפילו גם לפני חמש, ולא שמנו לב, יכולנו להצביע על תרגיל, אני מזהה אותך בתור תרגיל במבחן חדש, או בתור תרגיל במבחן ישן. חומר ואותו חומר, המבחנים פחות או יותר אותם מבחנים, שוב, כן, היה איזו שאלה או שתיים, מבחנים האחרונים שלא בדיוק הופיעו בדפים, אז לכן טרחתי להשיג את הנושאים האלה בריחוד, וגם נושא כזה יהיה היום שוב, סביב, נפר גוף סיבוב, סביב ציר שהוא לא אחד מהצירים הקלאסיים, אלא X שווה 4, זה חרטה כזאת. אבל רוב בניין של המבחנים, אותו דבר. אם יש לי סעיפים ודברים כאלה שלא הבנתי, כי היה איזה כמה שאלות שעברתי עליהם, וכאילו שמתי את זה בצד, אני יכול לשלוח לך את זה למייל ואתה פשוט תיתן דרך איך לגשת לזה? אפשר תמיד בשמחה לשאול אותי שאלות במייל, אפשר כמובן גם בקבוצת הוואטסאפ, שם גם אחרים יכולים לעזור, לא רק אני, כל אחד מה שנוח לו. בשמחה בטח. סבבה. רגע, זה חוט מחשבתי נקטע. רגע, איפה הייתי בכלל? ברך למבחן הזה עכשיו, נו. רגע, אני אמצא אותו, היינו שוב. Y שווה קוסינוס X של התחום הכלוא בין הקווים. Y שווה קוסינוס X, Y שווה פאי חלקי 2 פחות X. כאשר X נמצא בין 0 לבין פאי. חלקי 2. אז שוב, יש לנו פה שני קווים, ואני רוצה את הנפח ביניהם, והשאלה היא מי הקו שנמצא מעל ומי הקו שנמצא מתחת. כן, מי נמצא בעצם מעל מי? אז כמו בדוגמה הקודמת, נחשב את ההפרש, בין הנפח הגמרחאות גדול לקטן, כדי לדעת מי הגדול ומי הקטן, קודם כל אפשר פשוט להציב למה שבא לנו, ואז אם זה מינוס להפוך, כן, אם יצא לכם מינוס 2, זה לא הנפח 2, אבל אנחנו רוצים כמובן להדיר את זה מתמטית כמו שצריך, לדעת מי הגדול ומי הקטן, צריך לדעת מי הפונקציה העליונה ומי התחתונה, כי זה שוב, זה סביב ציר ה-X הפעם, אז העליונה, תיתן נפח גדול יותר, כמו הדוגמה האחרונה שציירנו. אם זה היה סביב ציר ה-Y, זה דווקא, צריך לחשוב על ימנית ושמאלית, נכון? כמו הציור האחרון שציירנו, ימנית, תיתן נפח שיכיל את הנפח שיוצר את השמאלית, זו שיותר קרובה לציר. אז אולי אפשר לומר את זה ככה, באופן כללי, הנפח הגדול, זה הגיוני מאוד גם, נוצר על ידי הפונקציה שיותר רחוקה מהציר. אם זה ציר ה-X, אז יותר רחוקה זה עליונה, אם זה ציר ה-Y, יותר רחוקה זה ימנית. אפשר להבין מי העליונה ומי התחתונה, אפשר פשוט להציב איזושהי נקודה מהתחום, נכון, ולראות מי נמצאת מעל מי, אפשר להציב נקודה כלשהי בתחום, למשל, בוא נגיד 0, זה בהתחלה, קוסינוס 0 זה 1, פאי חלקי 2 פחות 0 זה פאי חלקי 2, בואו נעשה פה במקום מקף נקודתיים, שאני חושב שזה מינוס, ולכן מי נמצאת מעל מי? זאת עם הערך הגדול יותר, נכון? הפונקציה y שווה y חלקי 2 פחות x, ערך גדול יותר, ולכן e העליונה. מבחינת הציור, אז מבחן שם יש לנו ציור, לא יודע אם זה... אני אסתכל עם...
נתתי מזה, אני רוצה לראות במבחן עצמו יש לי ציור, או שלא תרחו לרשום, אני נכנס לעשות את הציור, אז רק שנייה, שנייה עד כדי קבוע, כן, כמה שניות יש למצוא את זה. בוא נראה אם זה זה. לא, זה אשכרה אחד אחר, זה כן תפשין פי. זה משהו מוזר, אני לא יודע קצת. אולי זה? פתחתי ולא יודע מה פתחתי. שמות של הקבצים, זה לא מה שמופיע בקובץ. לא, לא מצויר במבחן הגוף. אז בואו שנייה נסות ככה לעצמנו. אני מוחק את כל הקשקושייה הזאת. הפונקציה קוסינוס X, צריך לזכור, אמרתי לכם, מגוון פעמים אני אומר את זה, יש מחשבון, ויש את הזהויות ריגונומטריות בדף נוסחאות, אבל אם לא זוכרים פחות או יותר מה זה סינוס, מה זה קוסינוס, איפה חותכים את הציר, איפה אחד, איפה מינוס אחד, איך נראים פחות או יותר, קשה להוציא את המאה, וכל המבחן קוסינוס, אם גם לא רובו, תמיד יש סעיף או שניים, שבהם זה בא יותר או פחות לידי ביטוי, אז קוסינוס פחות או יותר נראית ככה, אל תפסו אותי בדיוק, פה זה כאילו 1, נקודה 0 פסיק 1, וכאן זו הנקודה, פי חלקי 2 פסיק 0, הקו הישר הוא נמצא כאילו מעל כל הזמן הפונקציה או משהו כזה, שזה חותך אותו פה, זה לא אמור לחתוך אותו, אבל ציירתי את זה עם פרופורציה לא נכונה, אז איכשהו חותך אותו, הקו הישר הוא כאילו כזה. עד שהוא מגיע פה, איפשהו אי שם למעלה, אל הנקודה שהיא 0 פסיק פאי חלקי 2. בקו הישר, כמה שהציור הזה מכוער, הוא מעביר את המסר, נמצא מעל הגרף של הפונקציה קוסינוס X, ולכן אני צריך לחשב את הנפח שלו, פחות הנפח של הקוסינוס, אנחנו מסובבים סביב ציר ה-X, ולכן הנפח המבוקש הוא פאי כפול, את הגבולות כבר אמרו לי פה, את העבודה הזו לפחות חסכו לנו, פאי חלקי 2, שהפונקציה היא פאי חלקי 2 פחות X בריבוע, פחות הנפח שנוצר על ידי הקוסינוס, שזה אינטגרל מ-0 עד פאי חלקי 2, כמובן כפול פאי, של הקוסינוס בריבוע. זה שנעשה בפועל, נבצע בפועל את החישוב של האינטגרל, שאלות על מה שאמרנו פה, למה זה האינטגרל שאנחנו מחשבים? אז תראו, הנה למשל דוגמה למה שאמרתי. האינטגרל פה, לפחות של הקוסינוס, הוא לא אינטגרל מיידי. האינטגרל הזה אני פותח, לפי כפל מקוצר, יש לי פה אינטגרלים של X'ים, שזה אינטגרל מיידי. אבל קוסינוס בריבוע זה לא אינטגרל מיידי. כדי לחשב קוסינוס בריבוע, כמו שהסברנו לפני שבועיים, צריך להשתמש בזהות של זווית כפולה, כדי לבטא את הקוסינוס בריבוע באמצעות זווית כפולה. עכשיו, זה לא מובן מאליו. לכן אני אומר, בהחלט יכול להיות גם קושי טכני מסוים בחישוב של האינטגרלים עצמם. זה דברים שקורים. יש לנו פה פאי, אז שוב, אפשר באמת אם רוצים להוציא עכשיו פאי ואת האינטגרל כגורם משותף, אמרתי, אני מעדיף להסתכל על זה גיאומטרית בתור שני נפחים נפרדים, אבל אז תכונות האינטגרל מאפשרות לי להכניס הכל תחת אותו האינטגרל, כלומר את זה, פחות את זה. בואו נפתח לי את הסוגריים פה, יש כאן פאי. ילד, אפשר, סליחה שאני אצרת אותך, למה אתה, למה זה לא הפוך? למה הקוסינוס לא פחות הפונקציה השנייה? כי הקוסינוס הוא התחתון. זה הנפח שיוצא. אנחנו חסרים את הקטן והגדול, שוב, אם בטעות אנחנו לא שמים לב והופכים, אז נקבל פשוט מינוס של התשובה המקורית, ואז נוכל לחזור אחורה ולהתחיל בסדר הנכון. אז פאי בריבוע חלקי 4, פחות 2 כפול פאי חלקי 2 כפול x, זה פחות פאי x, ועוד x בריבוע, פחות הקוסינוס בריבוע. עכשיו אני אומר, קוסינוס בריבוע, אין מה לעשות איתו ככה בתוך אינטגרל, חייבים להשתמש בזהות שהופכת אותו לקוסינוס של שני X, שאנו יודעים לחשב לו את האינטגרל, שוב, זה דיברנו לפני שבועיים עוד בכיתה הפרונטלית. איך עושים את זה?
עושים את כל הטריקים, עברנו על כל הטריקים, כל השטיקים, מה קוראים זה ככה, מה קוראים זה ככה, על כל מקרה ומקרה עברנו, בעריכות אמרנו, כי דף 10 הוא הבסיס ל-11 ו-12, וכמו שדיברנו יותר מפעם אחת, זה 40-50 נקודות מתוך ה-120 שיש במבחן, שבו המבחנים האחרונים לפחות, ואם יודעים שבחקירה אין אינטגרלים, אז מה שנשאר שהוא לא אינטגרלים, שזה 100 נקודות, כמעט חצי זה אינטגרלים, אז צריך לשלוט היטב את הטכניקות האינטגרציה השונות שעליהן עברנו בעריכות בדף 10, גם לפני שבועיים וגם לפני שלושה, ותכלס גם בתחילת השיעור האחרון עברנו בדף 10 שדיברנו על אינטגרציה של פונקציות אי-רציונליות כאלו שיש בהן שורשים. בכל מקרה עכשיו זה אינטגרלים שאנחנו יכולים לעשות, אז ברשותכם כמובן כן, אני אעשה אותם. יש לנו פה פאי כפול, הפאי בריבוע חלקי 4 הוא מספר נפלא, הוא קבוע. אז האינטגרל שלו זה להכפיל אותו ב-x, פחות האינטגרל של x זה x בריבוע חלקי 2, האינטגרל של x בריבוע זה x בשלישית חלקי 3, חוץ מזה יש כאן מינוס חצי, אז האינטגרל של מינוס חצי זה מינוס חצי x, ויש כאן מינוס חצי כפול קוסינוס, שהאינטגרל של קוסינוס זה סינוס 2x חלקי 2, אז יש כאן עוד מינוס חצי, כפול סינוס x, סינוס 2x, סליחה, חלקי 2. זה צריך להציף פה 0 ולהציף פה פאי, חלקי 2. אחרי שדמשתי בזהות, האינטגרל הפך באמת להיות אינטגרל של פונקציות מיידיות. מציבים 0, וואלה, הכל מתאפס, ברוך השם, יום-יום, לא מתלוננים. גם סינוס, גם x, ב-0 שווים 0. מציבים פאי חלקי 2, זה קצת פחות כיפי. בואו נראה מה יוצא. יש כאן פאי עם פאי בריבוע חלקי 4 כפול פאי חלקי 2 פחות פאי כפול פאי חלקי 2 בריבוע חלקי 2 פחות פאי חלקי 2 בשלישית חלקי 3 פחות חצי כפול פאי חלקי 2, והו כמה נוח, כשמציבים פה פאי חלקי 2, יש פה סינוס פאי, וסינוס פאי זה 0. אז הסינוס המחרבת הזה יתאפס גם בפלוס, גם בגבול התחתון, וגם בגבול העליון, יש לנו פה משהו לא נעים, שמערב פאי בשלישית, ומערב פאי. בסך הכל, אם אני רושם תשובה סופית, מקווה שאני לא שורק שאני עושה את זה בראש, כמה פאי בשלישית יש פה? יש פה שמינית פחות שמינית, כן, מקווה שאני לא שוגה כשאני עושה פה את האינטגרציות, שמינית פחות שמינית פחות, לא, יוצא לי משהו שלילי, משהו פה טעיתי, השאלה היא איפה הטעות בחישוב הזה. עשינו את האינטגרל, עוד סבבה. פשוט מהמסך עכשיו בראש, בשלב הזה של היום, זה כנראה לא חכם. אפשר שהוא להקליט את זה במחשבון. אם אנחנו עושים פה את האינטגרל שלנו, כן, מינוס חצי. משהו פה... משהו פה לא מסדר, כאילו נוציא החוצה עוד, אפשר להוציא החוצה עוד פאי אם רוצים, זה שיהיה החוצה פאי בריבוע, אז השאלה היא מה נשאר, יש פה כאילו שמינית, פחות שמינית זה מתאפס, אבל זה כאילו אולי אמרו בפלוס, וסתם חרטטתי, כן, אני מפגר, פה זה פלוס, אז הנה, לאט לאט אני מצליח אותו לפגיעות שלי, אז יהיה פה פלוס כאילו, לכן פה זה יהיה פלוס ולא מינוס, עכשיו זה הגיוני, אז יש פה שישית פאי בריבוע, פחות רבע, לא מספר יפה כל כך, אבל זה מה שיש. שוב, בראש שלי זה I מינוס, אז אני אומר, איך הנפח שלילי, זה לא הגיוני, משהו פיקששתי. זה נקודה שצריך לשים אליה לב, כי אנחנו יודעים שהיצורים הגיאומטריים שאנחנו מדברים עליהם, נפח ושטח ואורך, שדיברנו עליהם בשבוע שעבר, כולם תמיד חיוביים. אם יצא לכם משהו שלילי, אז א', אפשר לקוות שהטעות היא פשוט להפוך את הסדר של מי למעלה, מי למטה, אבל לפעמים הטעות איפשהו שם בפנים, איזשהו מינוס שהפך לפלוס או משהו כזה, אז צריך לשים לב, להיזהר ולתת על כך את הדעת.
אלעד, זה היה הגרל שלנו. היה לי פלוס, ופה רשמתי טעות מינוס. זה דקתי לא נכון. משורה אחת לחברתה, לכן עדיף להקפיד אם אפשר על הקונטרול C וקונטרול V. אז שוב, אני רוצה לדבר גם על המקרה שבו הציר הוא לא אחד מהצירים הידועים, ומה נעשה אז, כי באמת שוב, שאלות כאלה הופיעו, לפחות בתשפ"א בסמסטר ב', לא יודע מה יש לסמסטר א', אמרתי לכם, קורס של מהנדסים שיש לי פחות גישה אליו, אבל הקורס הוא לא קורס פחות או יותר, רק לפי 2 השתנה. לפני שנעבור לנושא, לסיטואשן הזאת, יש שאלות על הדוגמה האחרונה שעשינו, שאלות נוספות? אוקיי, אז אני... רוצה לעשות את הדוגמה הבאה. אז מה נעשה, חוץ מלבכות, כאשר הציר סביבו, כאשר הישר, אני מדייק, הישר סביבו מסובבים, הוא לא ציר, הוא לא ציר. לא ציר X ולא ציר Y. עכשיו אפשר לדבר פה על מה קורה כשהישר מקביל לאחד הצירים, למשל X שווה 4, ועל זה אני אדבר, ואפשר לדבר על מה קורה כשזה סתם ישר, לא יודע, Y שווה X עוד 5. ואז כאילו באלכסון. זה היה כבר סיפור אחר לגמרי, שאותו אני לא אספר, אבל כן, אשמח המתחנים שתף שיפה יאללה, סמסטר ב', אני כן רוצה לספר את הסיפור, שבו הישר, סיבור הסובבים, מקביל לצירים, אך לא ציר. למשל, וזה מתף שיפה יאללה, פתחתי את זה פה מראש, במקרה הכינותי, מה שנקרא, איזה סמסטר זה רק, זה קווסטשן טובה, סמסטר, כאילו סמסטר ב' של מועד א', מועד א', ככה השאלה, מיצו, מיצו את נפח גוף הסיבוב הנוצר על ידי סיבוב התחום הכלוא בין הקווים y שווה x שווה 0 קודם כל, ציר ה-y, y שווה x בריבוע, y שווה 2x ועוד 8, כאשר x גדול שווה 0, ומסובבים סביב x שווה 4. פה כדאי קודם כל לסרטט, לצייר, זה נראה מילה נכונה, לא כדאי, כדאי. אז אני חושב שהלוח הלבן, כי תראו, אני רוצה להציג פה את השיטה שאני חושב שזו שיטה שהכי נוח לפתור בה. אני קודם כל קומה של הצירים, בואו נפטר בשבילכם, עכשיו זה לא עושה לי קוטרול Z, זה גם משהו פה דקור קצת. עכשיו זה עושה לי, נכון? אז אלו הצירים, בואו טיפה נגדיל אותם, נרחיב, שיהיה מסודר. וציר ה... טוב, זה אמור לי ב-X ברביע הראשון, אבל בסדר שיהיה. טיפה אני ברשותכם ארחיב את זה, שנה איזה גילוג כדי שיהיה הצירים האלו. טיפה גם מזיז אותם. אפשר טיפה גם להגדיל נראה לי. לא, לא כמו מגדיל כמו שאני רוצה, אבל בסדר. בואו נעשה את זה מחדש. צירי Y וציר X. עכשיו יש את הפונקציה Y שווה X בריבוע ויש את הקו הישר Y שווה 2X ועוד 8. אולי שווה שנחזור ל-X שנתן שם מציירים עד הסוף איפה הקווים האלה שלנו נחתכים. אז הקווים Y שווה X בריבוע ו y שווה 2x ועוד 8 נחתכים כאשר x בריבוע שווה 2x ועוד 8, כלומר x בריבוע מינוס 2x מינוס 8 שווה 0 ונקודות החיתוך הן 4 ומינוס 2. תראו שאני לא מחרטט, אנחנו מתעניינים בתחום של x גדול מ-0, כן? אנו מתעניינים בתחום
x גדול שווה 0, ולכן x שווה 4, זו הנקודה שתעניין אותנו. לכן, אם אני שנייה חוזר לציור עכשיו יותר חכם, לא תיכנסו לפרופורציה ואל תרפסו דיוק, כמו שאתם יודעים, לא יהיו פה כאלה יותר מדי. הקו הישר שלנו חותך את הציר פחות או יותר בדיוק, ב-x שווה 0 אז y שווה 8, זאת הנקודה הזאת, אני רשום לידה, זו הנקודה 0, 8, זה הקו הישר שלנו, y שווה 2x ועוד 8, הפרבולה מתחילה פה ומגיעה אל הקודקוד הזה שלנו, שהוא פחות או יותר, אני רוצה שתגיע ל-0, אני אתן לזה עוד צ'אנסה אחת, אבל אז יוצא כזה ממש עקום. אשתי מציירת, יש לה אייפד כזה מתקדם, אז הוא עושה אוטומטית, הוא מעגל אוטומטית את הקווים שהיא מציירת וזה, הלוח הלבן של הזום, בוא נגיד, עוד לא שר, אני יודע שהוא יגיע. וזה כאילו הפונקציה y שווה x בריבוע, ואנחנו יודעים שהן נחתכות כאשר x שווה 4, ואז מציבים אותו באחד הפונקציות ורואים שה... y שווה 16. עכשיו מה? עכשיו יש לנו את הציר שסביבו מסובבים, שזה לא אחד מהצירים האורגינליים. עכשיו מסובבים סביב x שווה 4. את בעצם תחום הזה שלנו בכחול. וכשסובבים אותו סביב הציר, בעצם מה אנחנו צריכים לעשות? לחשב את הנפח שנוצר על ידי סיבוב של הקו הישר, שזה מין, לא יודע, בית כזה, נכון? כאילו גליל שעליו יש כיפה, כי אני מסובב אותו ככה, ולהוריד ממנו את הנפח שנוצר על ידי הסיבוב של y שווה x בריבוע. בעצם את הנפח שנשאר בין הנער אפרואל הזה, לבין המשפך. אם הציר הזה היה x שווה 0, ציר ה-y, אז הכל סבבה וצ'יל. עושה את הנוסחה של y שווה 2x ועוד 8, עושה את הנוסחה של y שווה x בריבוע, ומחסר ביניהם, כמו שעשינו בשתי הדוגמאות האחרונות. הבעיה פה, שהציר הוא לא x שווה 0, אלא x שווה 4. ומה שאני רוצה להסביר, זה איך אני פותר את הבעיה הזו. שאלות על הקשקוש שקשקשתי פה? אז שוב, רק אנחנו רוצים לחשב את הנפח של השטח הכחול שמסומן, נכון? שנוצר מסביב. של הנפח הכחול, כן. אוקיי. מה שבין העליון לתחתון. או במקרה הזה, כן, היום בתחתון, מה שקראנו פה. מה שעכשיו אני אומר, שוב, אני ממש שמעתי, אני רוצה לשאול שגם בליקס, אם היינו מסובבים סביב x שווה 0, שהוא בעצם ציר ה-y, היינו מחסרים את הנפח הקטן מהגדול, כמו שעשינו בדוגמאות האחרונות. הבעיה היא שזה לא ציר ה-y, אלא חבר שלו, כן? והנוסחאות הרגילות שלנו פשוט לא מתאימות. השאלה היא איך פותרים את הבעיה הזו. זה שאיך מוצאים את הנפח הזה של האוהל פחות המשפך, שאנחנו לא סביב ציר ה... שאנחנו לא סביב ציר ה... y. אז אפשר לחשוב על כמה דרכים לפתור את הבעיה. אני רוצה שנפתור אותה בדרך הבאה, לפי זה דרך הגיונית. אפשר לפתור את הבעיה בדרך הבאה. בואו פשוט נזיז את כל הקונסטרוקציה שלנו, את כל המבנה הזה, את כל הגרפים, ארבעה צעדים שמאלה. בעצם בציור שלנו,
אני אקח כאילו את כל הבית הזה, עם המשפך שבתוכו, ואזיז אותו ארבעה צעדים שמאלה. ואז אני אהיה מעל... סליחה, ואז אני אהיה מסביב ל-x שווה 0. כן, במצב כזה כאילו מה שיקרה, בציור יותר נוח לי להזיז את הציר, מאשר להזיז את הבית, אבל כאילו כל הבית נסע שמאלה, ארבעה צעדים, ועכשיו אנחנו נמצאים סביב x שווה 0, ולא x שווה 4, והכל סבבה וצ'יל. כמובן שצריך לשנות בהתאם את כל מה שקורה לנו פה בפונקציות, כן? הכל צריך להשתנות. אבל, אם אנחנו מזיזים את כל הפונקציות, ארבע צעדים שמאלה, אנחנו מקבלים נוסחה, כאילו אותה שאפשר להשתמש בנוסחאות הרגילות שלה. השאלה היא, מה זה אומר מספרית, על המספרים ואותיות אלגברית, כשעושים הזזה גיאומטרית של שמאלה בארבעה צעדים. הרי אני לא אקח את הפונקציות שלי ואציב אותם בנוסחה. אני צריך איכשהו לשנות אותם. מן הסתם, ההזזה הזאת של ארבעה צעדים שמאלה, באה בהן לידי ביטוי. אז זאת בעצם השאלה. איך זה בא לידי ביטוי בפונקציות, ואז כמובן איך זה ישפיע על הנוסחאות שבאמצעותה נחשב בפועל את הנפח. אבל לפני שאני רוצה להסביר איך זה בא לידי ביטוי במספרים ובאותיות וב-F וב-Y, קודם כל, אני רוצה שנבין מה הפעולה שקורית גיאומטרית. אנחנו מזיזים, הציר זה לא 0 אלא 4, אין בעיה אח שלי יקר, תזיז אותו ל-0, תזיז אותו 4, במקרה הזה 4 צעדים שמאלה. ואם הנער, אומרים לכם בואו נסובב סביב הציר Y שווה 5, הייתי מוריד אותו 5 צעדים למטה, כדי שיהיה סביב ציר Y שווה 0, שזה ציר X. ואם הציר היה YX מינוס 2, שני צעדים ימינה, תלך ל-0. אני מזיז את הציר שלי, שסביבו אני מסובב, ואיתו את כל הקונסטרוקציה של הפונקציות והסיבובים שלהם וזה, אל הציר המתאים. אם זה קו ישר שמקביל לציר ה-Y, כמו אצלנו, אני מזיז אותו כמה צעדים שצריך, ימין או שמאל או whatever, עד שאני מגיע אל ציר ה-Y, ואם זה משהו עם ציר ה-X, אני מזיז אותו אל ציר ה-X. אתה כאילו מחסיר 4 מכל, משתי הפונקציות? אז זהו, זה כבר השאלה הבאה. מה קורה בפועל ברמת המספרים והאותיות כשאני מבצע גיאומטרית ההזזה הזאת? כן, כאילו, אני אגיד לך גם, מה, מבחינתי מה אני שואל, אם אתה נגיד לוקח ומזיז את כל זה, כאילו זה x שווה 0, הפונקציות יישארו ככה גם בצורה שלהם או שהם גם השתנו טיפה? לא, הפונקציות חייבות להשתנות, הרי הקו הישר הזה, ה-y שווה 2x ועוד 8, הוא הקו הישר שעכשיו אמור להיות פה. הקו הישר עכשיו זה קו אחד, אחר, הוא מקביל לו. אבל זה כבר לא אותו קו, הוא זז בעצמו ארבע צעדים שמאלה. המשוואה שלו צריכה להיות אחרת, ולכן אני רוצה לומר, איך המשוואה משתנה? מה המשוואה של הפונקציות החדשות? אלו שהן התמונות של הפונקציות המקוריות, פשוט ארבע צעדים שמאלה. אז בעצם מה אנחנו עושים? כן, אנחנו בעצם מחליפים את x ב... x פחות 4, נכון? כך הציר x שווה 4, אני מוריד ממנו 4, הופך לציר x שווה 0, שזה ציר ה-y, וגם בפונקציות צריך לשנות אותו דבר. כן, כאילו בעצם השאלה היא מה קורה בפונקציות שלנו. אולי שנייה אני אדגיש מה אנחנו עושים. אנחנו, כאילו, מה בעצם קורה בפונקציות החדשות? זה מה שאני רוצה להסביר, ואני רוצה לחדד שזה יהיה ברור, ואולי יש גם דוגמה במבחן מועד ב' של הסמסטר, אז נעשה גם אותה. איך משתנו הפונקציות שלנו? מה בעצם קרה בפונקציה? עכשיו אנחנו הזזנו את x שמאלה, נכון? ארבע צעדים. אז הפונקציות, מה שקרה ל-x הוא דווקא גדל ב-4. כן, אני רוצה לראות, שנראה את זה בציור. תראו. זה היה הציור המקורי. כן?
עכשיו, ב-0, נגיד, מסתכל רק על הקו הישר, בסדר? אפילו בלי כל הקונסטרוקציה, בואו נמחק את זה, מסתכל רק על הקו הישר. רוצה למחוק את כל הקשקושיידות. זה הקו הישר. עכשיו, מה קורה כשאני מזיז אותו ב-4? ב-X, כן, ה-Y נשאר אותו Y. אני משאיר את זה שנייה ככה, ואני מזיז את הציר. כמובן גם מוחק את המשוואה, זה לא המשוואה הזאת עכשיו. אני מזיז את הציר, ואני מקבל עכשיו את הקו הישר הזה. ה-X'ים ירדו ב-4, כן? בגלל שה-X ירד ב-4, אז פה יש לי 0, ופה יש לי מינוס 4. אז כל X ירד ב-4. הקו הישר כמובן עם אותו שיפוע. כן, זה לא שהשיפוע שלו השתנה, הוא מקביל לקו הישר המקורי. אבל... אז אתה כאילו את ה-Y שווה 0 שלך ימינה? X ירד ב-4. מה זה בעצם אומר? אז סוף עכשיו זה ככה, X שווה 4 נסע שמאלה אל, y, אל X שווה 0, או X שווה 0 נסע ימינה אל X שווה 4, אותו דבר. X, okay. הערכים של X ירדו ב-4. במקום 4 ו-16, יש לי 0 ו-16. במקום 0 ו-8, יש לי מינוס 4 ו-8. ה-X'ים שלנו ירדו ב-4. הישר הוא כמובן עם אותו שיפוע, אז עדיין שני איקס. אבל עכשיו השאלה היא, פלוס מה? כי זה כבר לא אותו ישר, השאר המקורי אמרנו, הוא כך שהוא פה. כבר לא הישר הזה, זה מישהו אחר. אז אני רואה, כשאני מציב איקס שווה 0, y שווה 16, אז המשוואה צריכה להיות, y שווה 2x ועוד 16. ואם אני תכלס רושם את זה כמו שצריך, אז אני יכול לחשוב על זה בתור y שווה, 2 כפול x ועוד 4 ועוד 8. תבואו לי אותה 8 שנייה. בעוד שישר המקורי היה, אני אשום את זה ככה, מקורי. אני אשום את זה גם ב-x עוד מעט. המקורי היה 2x ועוד 8, והחדש זה 2x ועוד 4 ועוד 8. אותו דבר לגבי הפרבולה, כן, שהיה נצייר את המקורי בכחול. הפרבולה המקורית הייתה משהו כזה, x בריבוע. עכשיו הפרבולה החדשה היא משהו כזה. פחות יותר, כן, שוב, לא תפסו אותי בדיוק. הפרבולה החדשה היא לא x בריבוע, היא x ועוד 4 בריבוע. היא פרבולה שהקודקוד שלה 200 מתאפסת, זה במינוס 4, כי שוב, הכל זז 4 שמאלה. למה זה לא פחות 4? אז קודם כל חשוב, אנחנו רואים גיאומטרית שזה הדבר הזה. הפרבולה X פחות 4 נמצאת פה. הקודקוד שלה הוא ב-4. אבל זה לא מה שקרה. אני לא הזזתי את ה-X'ים ימינה, ואז הפרבולה זזה ימינה מקודקוד ב-0 לקודקוד ב-4. הפוך, היא זזה שמאלה. היא זזה מקודקוד ב-0 לקודקוד ב-X ועוד 4. הפונקציה המקורית הייתה x בריבוע, והחדשה אחרי התזוזה של הפרבולה היא x ועוד 4 בריבוע. ולמה באמת אני ב-x בפונקציות מוסיף 4 ולא מוריד 4? כי הפונקציה שלי זזה ב-4 אחורה. מה שנתן לי מקודם x שווה 4, עכשיו צריך לתת לי x שווה 0. את אותו ערך, נכון? מה שנתן לי, לא יודע, x שווה מינוס 4, עכשיו ייתן לי x שווה 0, אבל זו הדרך. אז עד לא הבנתי, כאילו בגרף עצמו כרגע ה-x שלך זה מינוס 4, נכון? של הפרבולה אני מתכוונת. אני אומר, הפרבולה המקורית הייתה הפרבולה בכל, הקודקוד שלה היה ב-0, נכון? נכון. אם הפרבולה הזאת, הציר זז 4 ימינה, עכשיו הקודקוד שלה היא נשארה עומדת, הפרה הציר זז, הקודקוד כן. שלה עכשיו הוא לא ב-0, הוא במינוס 4. מינוס 4. איך נראית, מה המשוואה של פרבולה שהקודקוד שלה הוא מינוס 4? x ועוד 4 בריבוע. בסדר. אז אני אומר, שימו לב, התזוזה של ה-x'ים מבחינת הפונקציות, הרי כשהציר הפך להיות ציר אחר,
הפונקציה נשארה במקום, כן, אני מזיז את הקילו ביחד עם הציר, אז עכשיו אנחנו דווקא מוסיפים 4 ל-X'ים, כדי לשמור על הערכים המקוריים, כדי שבאמת הפונקציה תזוז ולא תשאר במקום, והציר יחלוף על פניה, ונקבל נפח אחר. הרי אם אני רוצה לסובב את הפונקציות שלי סביב הציר Y שווה 0, בלי להזיז אותם בהתאם, לסובב את הכחול, אני אקבל משהו אחר לגמרי, בכלל לא מה שאני רוצה. הבית שלי, מה שהיה שמצויר מקודם, שהוא זז, אנחנו חייבים להזיז בהתאם את הפונקציות, שוב, אלו לא אותן פונקציות, יש את המקורי בכחול, ואת החדש בשחור. מה שקורה בפונקציות ה-so-called חדשות, זה שהכל זז שם. יש לנו 2 כפול x ועוד 4 ועוד 8, ולא 2 כפול x ועוד 8, ויש לנו x ועוד 4 בריבוע, ולא x בריבוע. זה שוב משפיע על כל החישובים שאנחנו עושים. ואנחנו עכשיו רוצים לסובב את זה סביב ציר ה-y, כן? אז צריך להשתמש בנוסחה של ה-y. אני רוצה לשאול את זה שוב, גם ב-x כמובן שיהיה מסודר, אנחנו כמובן נעשה גם עוד דוגמה. אז איך השתנו הפונקציות? הפונקציות זזו, כאילו ביחס לציר, כן, ביחס לציר ה-y, יש לי ככה, ביחס לציר ה-y, הפונקציות נמצאות עכשיו 4 יחידות, 4 צעדים, שמאלה. כלומר, מה שהיה x בפונקציות המקוריות הופך להיות x ועוד 4 בפונקציה החדשה. אז אולי כדאי שאני לא ארשום את זה במחליפים, כי עכשיו מה, אתה מחליף ואמרת ב-x פחות 4, לא, לא. אנחנו רואים בפונקציות, ברגע שהן זזו 4 צעדים שמאלה, כדי לשמור על אותם ערכים, לשמור על אותה פונקציה ולא פונקציה אחרת, ה-x צריך לזוז ב-4 ימינה כדי לקזז את התזוזה שלי שמאלה. הפונקציה תישאר שוב אותה פונקציה באותו מקום. כשרק הציר ישתנה, שהיא תזוז אותו ביחד. אם רק הציר משתנה זה בעייתי. אם אני רק מחליף, שוב, עושה את הנוסחה עם אותם פונקציות סביב ציר y, בכלל לא השאלה ששאלו, צריך את הפונקציות סביב 4. אם אני מזיז את הפונקציות ויחד איתו, בשורה התחתונה, אני הופך את x להיות x ועוד 4, אני מקבל את הנפח האמיתי. אפשר להגיד באופן כללי, באופן כללי, אם מסובבים סביב x שווה a, בפונקציות המקוריות, נציב x ועוד a במקום x ונחשב את הנפח של הסיבוב סביב ציר ה-y. ואם כבר אז כבר, אם מסובבים סביב ישר שמקביל לציר ה-x אבל לא ציר ה-x, איזשהו y שווה b, בפונקציות המקוריות אנחנו נציב x ועוד b במקום x ונחשב את הנפח של הסיבוב סביב הציר האמיתי, כן, סביב ציר ה-x, סביב y שווה 0. אז זה כאילו מה שיכול להגיד לכם מראש, הנוסחה, ככה עושים. אני רציתי שנבין למה אנחנו מזיזים בעצם, שוב, אפשר להסביר את זה גם אחרת, ובפתרון של המבחן נראה לי להסביר את זה אחרת, נראה לי להסביר שמורכב מדי, לא שהדבר הזה פשוט, אבל אני רוצה שנבין בכל זאת. אני אקח טיפה בכל זאת, דובר על הרצאה, למרות שאנחנו בדרך כלל מתעלמים מזה. אם אנחנו רוצים לחשב את הנפח סביב ציר, שהוא לא אחד מהצירים, אני מזיז לציר המקורי, איך זה משפיע על הפונקציה? אני מוסיף ל-x מספר הצעדים שזזתי. שוב, אם הציר המקורי היה נגיד x שווה מינוס 2, אז הייתי עושה x פחות 2. בפונקציה שלי, כדי להתאים את עצמי לציור החדש. אז לכן אני אומר, שורה התחתונה באופן כללי, אפשר גם פשוט לזכור את זה, אם מסובבים סביב ציר x שווה a, שהוא לא 0, אני מציב x ועוד a במקום x, ואז מחשב את הנפח שצריך לחשב, ואם אני מסובב סביב איזשהו ציר y שווה b, שהוא לא ציר ה-x, שהוא לא y שווה 0, אני מציב במקום x, x ועוד b, ואז מסובב, סליחה,
אני רוצה y ועוד b. y צריך לרדת, כן, y ועוד b. נציב y ועוד b במקום y, ואז יותר קל, פשוט לעשות, להוריד b כאילו, לא צריך להציב בתוך הפונקציה, ואז לסובב סביב ציר x, וכמובן, אם זה הפוך, אם רוצים נפח של פונקציה x כפונקציה של y, זה לא פונקציה של x, אז עושים את הדברים הפוך, כמו שגם דיברנו מקודם. אני רוצה לעשות את הדוגמה הזאת לפני שנעשה להפסקה, ואז נעשה להפסקה, נחזור ונעשה עוד אחת כזו, נראה איך בפועל, איך זה בא לידי ביטוי בדוגמה שלנו. אז אם כן, בדוגמה שלנו, נכס ערת הנפח שנוצר על ידי הסיבוב של פונקציה חדשה, שזה y שווה פעמיים x ועוד 4 ועוד 8, או נחסר מהנפח הזה, כי זה הנפח הגדול, כמו שראינו, את הנפח שנוצר על ידי הסיבוב של y שווה x ועוד 4 בריבוע, סביב ציר ה-y שלנו, האורגינל. אנחנו צריכים לדעת שנייה כמובן מה התחומים, זה לא יזיק פה להסתכל שוב פעם על הלוח הלבן, אז בין מינוס 4 ל-0, נכון? זה כאילו התחום של אורכו מסובבים. אז התחום שלנו בין מינוס 4 לבין 0, x שוב נהיה קטן יותר ב-4, ארבע צעדים שמאלה, כמו שכבר אמרנו, אז התחום כאילו המקורי בין 0 ל-4, ושוב זה 0 כי מלכתחילה אמרו לי תסתכל על התחום של x גדול מ-0, אז בין 0 לבין 4, זז שמאלה, זה נהיה בין מינוס 4 ל-0, התחום הוא מינוס 4 ל-0, ולכן הנפח שאנחנו כה רוצים לחשב הוא הדבר הבא. שימו לב, זה נפח סביב ציר ה-y, צריך את הנוסחה של ציר y, אינטגרל ממינוס 4 עד 0 של x כפול 2x ועוד 4 ועוד 8 dx פחות 2 פאי כפול האינטגרל ממינוס 4 עד 0 של x כפול x ועוד 4 בריבוע dx, ואת זה שוב צריך לחשב, ואז אנחנו מקבלים בעצם את התשובה. לפני שנעשה את זה, אבל יש שאלות על מה שהסברתי פה? שוב, השורה התחתונה רשומת החזקה. מה עושים כש... רגע, אנחנו עדיין לוח הלבן? בואו, תגיד אני. לא שמתי לב. אז שנייה, אני מקריא שוב מה שאמרתי. אני מסובב סביב ציר x, שהוא לא x שווה 0, אלא x שווה a, אני בשורה התחתונה מציב x ועוד a במקום x, אני מסובב סביב ציר y שווה b שהוא לא y שווה 0, שהוא לא ציר ה-x, אני מציב y ועוד b במקום y, ואז מחשב את הנפח המתאים, סביב הציר כאילו, באמצעות הנוסחה. בדוגמה שלנו, בפונקציות, במקום x אני מציב x ועוד 4, כמו שכבר רשמנו בלוח הלבן, זה כך רשמנו שם, אבל עדיין, במקום x אני מציב x ועוד 4, ומקבל במקום 2x ועוד 8, 2x ועוד 4 ועוד 8, במקום x בריבוע, x ועוד 4 בריבוע. ועכשיו שוב, מה קרה לתחום? לזה חזרנו ללוח הלבן אולי, תראו מה קרה. במקום בין 0 ל-4, זזתי שמאלה, אני בין מינוס 4 לבין 0, ואז שם אני יכול לחשב את הנפח, וכל אחד מהם לפי הנוסחה שלו, בגיוון ששוב, זה פונקציה y שווה ביטוי של x, ואני מסובב סביב ציר ה-y, הנוסחה המתאימה מבין אלו שרשמנו בהתחלה היא שני פאי אינטגרל של x כפול הפונקציה. אז שני פאי אינטגרל על התחום שרשמנו x כפול הפונקציה פחות שני פאי אינטגרל של x כפול הפונקציה, וכמובן ששוב אפשר לצאת פה גורם משותף שני פאי, להכניס הכל תחת אותו אינטגרל, מה שבא לכם יעשה את העבודה. שאלות אבל על מה שנאמר פה? איך אני בעצם רוצה לחשב את השטח? טוב, אז אולי בואו לא נלאה את עצמנו, ככה שמרנו פה קצת הראש על הסיפור הזה.
אולי אני אצא אז להפסקה עכשיו, ו... כשנחזור, בואו מתי נחזור. אולי כאן נעשה את זה וזהו, זאת הפינה הזאת. רק שאלה לחישובים, בואו רק נראה, נרשום בכל זאת מה שאמרתי. אפשר... אפשר להוציא את השני פאי הזה, גורם משותף, ואת האינטגרל במינוס 4 לבין 0, ואז כאילו לחסר בין הפונקציות, ואני, שוב, אני מעדיף לא לרשום את זה כמו שאמרתי מלכתחילה, אלא להסתכל על זה כאלה שני נפחים נפרדים, שביניהם מחסרים, נראה לי זה יותר נכון, מאשר עכשיו להתחיל לזכור מי פלוס, מי מינוס, להבין מי הגדול, מי הקטן ולחסר, כמובן ששוב גם את ה-X כהורה משותף אפשר להוציא בפנים, ולרשום את זה כאיזושהי נוסחה יותר כללית, איך מחשבים את ה... כמו שאמרנו, שטח בין שתי פונקציות, עושים F פחות G בערך מוחלט. איך עושים נפח בין שתי פונקציות? אבל נראה לי זה טיפה יותר טריקי פה כשדובר בנפחים, אז שווה לחשוב על זה כעל שני נפחים נפרדים שביניהם מחסרים. אפשר כמובן לחשוב גם על, על שטח בין שתי פונקציות כעל הפרש בין שתי שטחים, בין שני שטחים שמחסרים, אבל שם זה מספיק פשוט לרשום את זה באיזושהי נוסחה כללית יותר. וזה האינטגרל שלנו פה שאנחנו צריכים לחשב. אז שוב, אפשר להוציא את זה במשטף, שפחו את הסוגריים. יש לו שאלות כמובן מוזמן לשאול. תכנס לי בשורה אחת כשאני פותח. בואו נראה. בסך הכל, אם אינני טועה, יש כאן שני איקס בריבוע. ועוד... מה שאמרת על ה... כאילו, על החישוב של העליונה פחות תחתונה. אתה פשוט מחשב את הנפחים, בודק מי יותר גדולה ומחסר כאילו... אני אומר, אז דווקא הציור הוא זה שיותר עוזר לי פה, כן? כן. לא עושה את זה על עיוור ואז רואה מי גדול יותר, אלא אני בראש... אבל אפשר פשוט לחשב את, כמו שאמרת, לחשב את הנפחים, לראות מי יותר גדול ולהחסיר. אז פה אני אומר, חבל על הטעויות חישוב. כן, למשל, בתרגיל הגודל שקיבלתי מינוס, אם לא הייתי יודע מראש מי גדול או קטן, הייתי אומר לעצמי, וואלה, טעות היא כי עשיתי הפוך, גדול פחות קטן, אבל לא, הטעות הייתה בזה שחלפתי פלוס במינוס. אז עדיף לדעת מראש מי גדול יותר ומי קטן יותר, ומינוס x בשלישית, מינוס 4, 6, 8 x בריבוע, מינוס 16 x. טוב, זה האינטגרל שצריך לחשב. בואו נצא להפסקה, בסדר? נחזור בשבע, ואז נמשיך לחשב את האינטגרל הזה. אז דיברנו עליו הרבה לפני שמה שרשמתי אותו, אני רוצה לראות שלחתי, תוך כדי הפסקה נבדוק שלחתי ליבוד בדרך. אז בואו שוב, נצא להפסקה, אני רוצה את ההקלטה, תזכירו לי כמו שזכרתם לי היום, להפעיל אותה, כבר להפעיל את ההקלטה. תראו, אני חושב את זה בהפסקה, אני רוצה להעיר פה משהו, גם לתקן ואז גם להעיר משהו ברמה הטכנית. לאו דווקא על זה, באופן כללי. תראו, נפח צריך להיות חיובי. טוב, הערנו את זה גם היום, זה חלק קריטי מהסיפור של נפחים ושטחים ואורחים, כל המידות הגיאומטריות האלה צריכות להיות חיוביות. עכשיו, כשאנחנו בעצם מחשבים את האינטגרל הזה סביב ציר ה-Y, לפי הנוסחה של ציר ה-Y, יכול להיות שאנחנו גורמים לנפח להיות שלילי. כי הרי סתם אני זורק, אם הפונקציה היא מתחת לציר, אני אסובב אותה, בגלל שהפונקציה שלילית, האינטגרל שאני אקבל יהיה אינטגרל שיתן לי מספר שלילי, ואני רוצה שהאינטגרל יהיה חיובי. אז קודם כל אפשר לתקן, תכלס אם רוצים ממש לדייק, הייתי צריך לעשות את זה כבר בהתחלה, כבר פה, ולשים ערך מוחלט על הפונקציות. שאני מחשב את הנוסחה הזאת, כדי לדאוג שבאמת יהיה לנו משהו תמיד חיובי. והי צריך כמובן לומר, אני לא צריך כמובן לומר את זה בהתחלה, כן, תוך כדי ההפסקה זה עלה לי, לכן אני מזכיר את זה עכשיו, עדיף מאוחר מאשר אף פעם, אבל אני אומר יותר מזה. אם אפשר, בדרך כלל תמיד אפשר, לא להסתבך עם הסיפור הזה שלנו, של החישוב, של מה שתיארנו פה, כן, סביב הציר הזה, סביב ציר ה-Y, כי אז זה ערך מוחלט, זה חיובי, זה לא חיובי. עדיף שלא להסתבך, ועדיף בעצם במקרה שלנו נגיד, קצת רצון וקצת יכולת להעביר אגפים, ובעצם לתאר את
x כפונקציה של y, ואז כשיש לנו מצד אחד את x כפונקציה של y, ומצד שני סיבוב סביב ציר ה-y, אנחנו יכולים להשתמש בנוסחה הזאת, ששוב מעלה בריבוע ועושה פחות פדיחות. עכשיו למשל להתחיל לנסות להבין מה זה אומר על הגרף שלי, וזה שלי, כלומר, אני אומר, גם פה רוצים כבר, אם כבר אז כבר לתקן, בטח שלא להכניס את זה לתוך אותו אינטגרל, לפני שאנחנו מוודאים שהאינטגרל שיוצא לנו הוא באמת השטח שצריך להיות בתואר פה החיובי, ועל זו הדרך. ואני אומר אבל גם יותר מזה, עדיף כנראה מלכתחילה, עדיף מלכתחילה פשוט להשתמש בנוסחה שבה מעלים את הפונקציה בריבוע. ואם במקרה הזה הסיבוב הוא סביב ציר ה-y, כדי להשתמש בנוסחה הזו, אני צריך ש-x יהיה פונקציה של y. כן? כלומר, אני אומר לשניהם חוק שתי השורות האחרונות, ואצור שנייה פה. זה דבר אחד שאני חושב שכדאי לקחת אותו לצומת לנו ברמה הטכנית, כי שוב, פה פספסתי אותו, ומלכתחילה תחיל לעשות כאלה אותו מפורשות. בתרגילים שבדפים הוא לא כזה קריטי, אבל פה כבר התרגיל מורכב יותר, אז אני רוצה כן לחדד את הנקודה שחידדתי עכשיו, אני שב וחוזר. השטח, אורך וגם נפח תמיד צריכים לצאת חיוביים, אז אם מה שיש לנו הוא לא חיובי, צריכים לדלוג לזה מלכתחילה. וכשיש לנו f בריבוע, אז תמיד יהיה חיובי, כי הפונקציה תמיד חיובית ולא קרה כלום. אבל אם יש לנו משהו שהוא לא בריבוע, וזה מה שבעצם קורה כשאנחנו מחשבים את האינטגרל סביב ציר ה-y, יש שם כאילו x כפול fx, אנחנו צריכים לשים שם בריבוע, לא בריבוע, סליחה, לשים שם ערך מוחלט על העסק, כדי שבאמת מה שאני אקבל יתאר תמיד נפח, תמיד יהיה חיובי. הפונקציה חיובית, אז לא קרה כלום, הערך המוחלט שלה שווה לעצמה, ולא קרתה אף תקלה. אבל אם הפונקציה בטעות יוצאת שלילית, אז איכשהו זה יפגום בנפח שאנחנו רוצים שיצא. כן, ולכן, אני אומר, קודם כל בהקשר הזה, אם רוצים להשתמש בנוסחה היא, צריך לשים שם ערך מוחלט, כמו ששאליתי למעלה, תיקנתי שם, כדי שמה שאנחנו מחשבים תמיד יהיה חיובי. אני אומר, יותר מזה, כדי לא להסתבך עם השטות הזאת, ועכשיו ערך מוחלט, פתאום זה עובר בפלוס, פתאום זה נהיה מינוס, לא יודע מה אני צריך סובב עכשיו, כנראה שעדיף לנסות להשתמש בנוסחה השנייה, בסדר? אני לא רוצה שנוותר על הנוסחה של השני פאי כפול לגמרי, בכל זאת היא קיימת, וחלק מהתרגילים בדף בהחלט נפטרים, כן, באמצעותה. אם רוצה פונקציה כזאת, y שווה שורש x סביב ציר ה-y דווקא, אז אני בהחלט יכול לשאול את הנוסחה הזאת. זה מה שנקרא בדף, דרך אגב, בשיטת הקליפה, בסדר? זה מופיע בשאלה 7 בדף 12, אני אפשר מול לדעת אם מישהו רוצה לנסות, אבל שם בשני המקרים הפונקציה היא חיובית, אז לא צריך להילגעת בנקודה העדינה הזאת, שהיא לא חיובית, ואז צריך לשים ערך מוחלט ועל זו הדרך. אז אני חושב שכדי להימנע מזה, אם אנחנו רואים שפונקציה לא ברור מה בדיוק אנחנו עושים וזה, קל וחומר בתרגיל כזה שנזזנו ודברים השתנו, אני חושב שכדאי לנסות להשתמש בה, שיטה של להעלות הפונקציה בריבוע, ואם אנחנו רוצים שוב בתרגיל הזה לסובב סביב ציר ה-y, אנחנו צריכים לבטא את x כפונקציה של y כדי להשתמש בנוסחה שלה בריבוע. זו נקודה אחת, אני רוצה שנייה לרשום את מה שאמרתי ספציפית בדוגמה הזאת, ואז אני רוצה להעיר על עוד משהו שרלוונטי לתרגיל הספציפי שאנחנו עושים עכשיו. אז נבטא את x ביטוי של y כדי שנוכל להשתמש בנוסחה של הפונקציה בריבוע, ואז לא צריך לחשוש מפלוס ומינוס, דרך מוחלט וזה. אז y שווה 2x ועוד 4 ועוד 8, פירושו ש-y שווה 2x ועוד 16, ולכן אם אנחנו מעבירים אגפים, אז x זה 8, x זה חצי y פחות 8, נכון? תראו שאני לא מחרטט, חצי y, לא אחד, חצי y פחות 8, זה מה שקורה פה כש
מעבירים אגפים, שוב, קוראי תקווה שאני לא מפספס כאן שום דבר, y שווה 2x ועוד 8, כן, אז עברנו אגפים, הכל סבבה, y שווה x ועוד 4 בריבוע, אני יכול להוציא שורש, ואז שורש y שווה x ועוד 4, ולכן x שווה 4 פחות, לא, שורש y פחות 4. זה פחות או יותר מה שקורה אצלנו כשהם בעצם מעבירים את האגפים, ועכשיו כאילו נוכל לחשב את הנפחים, נוכל להשתמש בנוסחה של להעלות בריבוע. אינטגרל אחד יהיה הדבר הזה בריבוע, והאינטגרל השני יהיה הדבר הזה בריבוע. בסדר? ואני חושב, שוב, אני לא רוצה, עוד פעם אני אומר, לוותר לגמרי על הנוסחה של הבלי בריבוע, לפעמים מתאימה והיא טובה, שהפונקציה חיובית וכן הלאה, אבל לפעמים יכול לעורר בעיות, כמו שאולי זה קורה אצלנו, אם כבר מחשבים, ולכן אם ניתן בלי מאמץ רב לעבור לנוסחה המתאימה שבה מעלים בריבוע, אז לדעתי כדאי לעשות את זה. זה הדבר הראשון שרציתי להעיר, ותכלס אמרתי אפשר להעיר אותו אם כבר אז כבר באופן כללי, כאילו לא רק בדוגמה הספציפית הזאת, אבל אנחנו עומדים בדוגמה הספציפית הזאת, עכשיו אני מעיר את זה, אחרי שחשבתי את זה קצת לעומק יותר בהפסקה. יש עוד דבר שני שרוצה להעיר ספציפית על התרגיל הזה, אבל לפני זה יש שאלות על מה שהערתי בדקות האחרונות מאז שחזרנו? אוקיי, אז הדבר השני שאני רוצה לומר ספציפית על התרגיל הזה, זו הנקודה הבאה. תראו, אני חוזר שנייה לוח הלבן, ואני אעשה פה הרבה קונטרול Z בשביל להמחיש את מה שאני רוצה להראות. עד שיחזור האוהל שלי. יפה. תראו, איזה נפח אנחנו מחשבים פה? אז כבר אמרנו, הנפח שבין האוהל הזה לבין המשפך שבתוכו. כן? עכשיו, אם אני מחשב את הנפח שיוצר ה-2x ועוד 8, אני לא מחשב את הנפח של כל האוהל, נכון? אני מחשב את הנפח של תכלס מה שהעברתי פה, של החרוט הזה, של הגג של האוהל, בלי הנפח של האוהל עצמו, בלי כל החתיכה הזאת שלמטה, ואנחנו צריכים לחשב את הנפח של האוהל כולו. אז אנחנו בעצם צריכים לחלק את החישוב של הנפח שלנו פה, אחרי שכמובן כבר הזזנו, כן, זה היה ציור לפני הזזה, אבל אנחנו צריכים לחלק את הנפח, את החישוב של הנפח לשני שלבים. יש את הנפח של של המשפך, זה אחד, אני לוקח את ה-y שווה x בריבוע, שוב, אצלנו אחרי שהזזנו ובודדנו את x, אז x שווה שם שורש y פחות 4 יצא לנו, נכון? לוקחים את ה-x שווה שורש y פחות 4, ואנחנו עושים לזה את האינטגרל המתאים, אבל באינטגרל השני אנחנו צריכים לשנייה לחלק לשניים, יש לי את האינטגרל של הגליל הזה, שזה בעצם הלמטה של הבית, ואת האינטגרל של הגג. שאת האינטגרל של הגג מחשבים עם הנוסחה, כי זה הפונקציה באותם מסובבים וזה, והאינטגרל של הגליל אפשר גם לחשב עם נוסחה, כן? אבל צריך לעשות משהו אחר, כי זה מישהו אחר האינטגרל הזה. רוצים לחשב אותו בנפרד, בלי קשר לאינטגרל של הפונקציה y שווה 2x ועוד 8, שוב, כשאנחנו משנים אותה, היא עוברת מ-y שווה 2x ועוד 8 ל-x שווה חצי y פחות 8, כמו שאמרנו. אז זו נקודה שנייה שצריך לשים אליה לב בתרגיל הספציפי הזה, כשאנחנו עומד מחשבים את כל הנפח הגדול ומחסרים ממנו את כל הנפח הקטן ולא מחשבים רק חלק. אלעד? כן. את הבסיס בעצם חישבת על ידי סיבוב על ציר ה-y פשוט? אני אומר, אז לא חישבנו אף אחד. לא, עיקרון. איך נחשב? אז כבר נראה, כן, מן הסתם החתיכה הזאת הרי תזוז ארבעה צעדים שמאלה, ויהיה לי פה את הישר x שווה מינוס 4, ואז אני יכול לחשב את הסיבוב שלו.
פשוט להציב את הפונקציה x שווה מינוס 4 ולחשב מה יוצא, תכלס זה יוצא גליל, כן? אבל אפשר לחשב את זה ככה. אבל צריך לשים לזה לב, אני רוצה שנרשום את זה גם ב-x, אבל לפני זה, רוצים גם להגיד מה קורה, טוב, לאט לאט. נשנה, כן, כדי לחשב את האינטגרלים של הפאי כפול האינטגרל של הפונקציה בריבוע y dy, אנחנו צריכים לחשב את ה... צריכים להבין מהו התחום של y, נכון? שים לב שהנפח הגדול זה שנוצר על ידי x שווה חצי y פחות 8, כן, זה שהאוהל בציור שלנו מחולק לשני נפחים, גליל וחרוט, הבסיס והלמעלה, ואני רוצה לצייר בלוח הלבן רק אותו, ועכשיו אני אצייר ציור שיהיה מספיק טוב מבחינתי כדי להניח אותו ב-PDF שלנו, אז תשימו לב שאני מוחק את הכל, אצייר מחדש. יש לנו, שוב, מה שקורה מתחת לציר זה פחות חשוב לי, אבל בואו בכל זאת נצייר אותו. יש לנו את הקו הישר שאמרנו פחות או יותר, תקנו אותי אם אני יותר במספרים, כמובן שפרופורציה וזה אין מה לחפש כי לא תהיה פה. יש לנו אפס ושש עשרה, וכאן את הנקודה מינוס 4.8, והקו הוא שוב 2 כפול x ועוד 4 ועוד 8, ואני רוצה את הנפח של כל זה, כן, שאני מסובב את כל האוהל הזה, ואז בעצם האוהל הזה הוא מתחלק ל-2, כאילו עיגול, זרמו איתי, אנחנו בעצם מסובבים. כן, שאלה? אני חושב שהטעות שלנו באינטגרל הייתה שלא כפלנו ב-x ועוד 4. איזה אינטגרל? שעשינו עכשיו? הקודם. הראשון שערנו בהתחלה או האינטגרל הספציפי כאילו שעכשיו... לפני הפסקה. אבל בתרגיל הזה, כן? לא מה שהתחלנו עם תרגיל שהיה שם, שלא הבנו מה הטעות. כן, התרגיל הזה. לא, אז אני אומר, אני מוותר מלכתחילה על ה... אני מבטר מלכתחילה על הפתרון, והם חיברו שטחים בכלל. על הנוסחה הזאת, אז אני אומר, החיבור של הנפחים זה, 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 זה הטעות הספציפית לתרגיל הזה. אני לא מדבר על, על משהו הכללי שגם גורם לי לשנות את הדרך שבה אני ניגש לתרגיל הזה, אלא על ה... עכשיו זה כאילו, שוב, שתי בעיות שרציתי לדרש להם. בעיה אחת, זה באופן כללי, שהמחשבים בשיטה של השני פאי, x fx או y fy, לא משנה, אז צריך לשים לב שהפונקציה חיובית. בשיטה שלה בריבוע לא צריך, כי האינטגרל עושה את זה, כי בריבוע עושה את החיובי והכל טוב. אז אני אומר באופן כללי, לא רק בתרגיל הזה. אם אפשר, כנראה שבסופו של יום ברמה הטכנית, עדיף ללכת לשיטה שלה בריבוע. שבמקרה הזה, מכיוון שסובבים סביב ציר ה-Y, תדרוש מאיתנו להציג את X בתור ביטוי של Y. ספציפית, דבר שני לתרגיל הזה, מה שלא שמתי לב, זה מה שאני אומר עכשיו, זה, כאילו, עכשיו אני רושם את זה כמו שצריך, זה שהשטח שלנו הוא מחולק, הנפח הגדול, סליחה, מחולק לשניים. יש פה את הנפח שנוצר על ידי הקו הישר הזה, זה הבסיס של האוהל של הבית, ויש את ההמשך, שנוצר על ידי הסיבוב של הפונקציה. ויש לנו פה בעצם שתי חתיכות שצריך לחשב אותן בנפרד. חתיכה אחת אמרתי גליל, וחתיכה אחת שהיא חרוט. ובחתיכה של הגליל, לוקחים את הגרף של המרכאות פונקציה, כן? y שווה סליחה, x שווה מינוס 4, כש-y שלנו רץ בין 0 לבין 8, ומסובבים אותו. ואז כאילו השטח של הגליל, סליחה, לא שטח, נפח, של הגליל, יהיה פאי כפול האינטגרל מ-0 עד 8, מינוס 4 בריבוע dx.
די וואי, סליחה, קוצב וואי. והשטח של החרוט יהיה y רץ מ-8 עד 16, אז פאי כפול האינטגרל מ-8 עד 16 של הפונקציה בריבוע, שהפונקציה אמרנו זה x שווה חצי y מינוס 8, נכון? אז של חצי y מינוס 8 בריבוע dy, זה כאילו הנפח הגדול, הגליל פלוס החרוט. ואת הגליל, בכל מקרה, התחרטנו על הדרך שבה התחלנו, כשוב אמרתי, החיובי שלי בלגן, אבל בכל מקרה, פספסתי שם את הגליל. עכשיו צריך לנפח הגדול, זה הגליל והחרוט בבת אחת, הגליל והחרוט בבת אחת, והנפח הקטן זה מה שה-y שווה, ה-x ועוד 4 ביטה, x שווה 4 פחות שורש y, מה שהוא לא עושה שם. בסדר? זה כאילו שני דברים שרציתי לומר על התרגיל. אחד כללי, על עדיף להשתמש במשהו שתמיד חיובי ולא להיכנס לבורות ש... מה שנקרא, פיקח יודע לצאת מבורות שחם לא נכנס אליהם או משהו כזה. אז אם יש בורות, אפשר להיכנס ולצאת, אפשר גם להימנע מלהיכנס, ללכת מסביב. וספציפית לתרגיל הזה, גם שוב, פספסתי את הנפח שנוצר על ידי הפונקציה, זה רק החרוט, זה רק הגג של האוהל של הבית של whatever. חסר לי גם הבית עצמו, אני יודע, גם הגליל הזה. אז אני רוצה גם כמובן לרשום את זה בליקס, ואז נראה בדיוק מה יוצאת התשובה. לפני אבל שנעשה את זה, שאלות על מה שהסברתי פה? אז את זה אני רוצה שנייה לשמור, בסדר? ואת זה נשים גם בליקס עוד מעט. אז הגליל נוצר על ידי סיבוב x שווה מינוס 4 לאורך התחום, לאורך הקטע בציר ה-y, y בין 0 ל-8. החרוט נוצר על ידי סיבוב x שווה חצי y מינוס 8 לאורך הקטע y בין 8 ל-16. עכשיו אני אכניס את הציור הזה. זה בלי ה-x בריבוע שבפנים, עוד מעט נוסיף אותו, x בעוד 4 בריבוע שבפנים, עוד מעט נוסיף אותו גם. אנחנו נוסיף אותו כבר עכשיו, לא, יש שני צורים, מה חפתי? לא משלם על דפים ב-x. מה אני עושה? הפוך לגמרי. אני מוסיף פה ציור, זו הוספה, תמונות, עיין, כמובן שפתח לי תיקייה שלא קשורה לתיקייה שלנו, זה התיקייה האחרונה, האחרונה ששמרתי בה. לא, אני צריך דוקיומנטס, זום, של קבלה זה אנחנו, הנה זה הציור, יפה, כל הכבוד. לא זוכר מה אנחנו עושים אף פעם, בוא נעשה 10 ו-6.5, אז ה-PDF זה יהיה מובן באופן סביר, אני מקווה. עכשיו, הנפח הקטן נוצר על ידי סיבוב x שווה, מה רשמנו שם? שורש y פחות 4 לאורך כל התחום מ-0 ועד 16. אז אני אוסיף שנייה בלוח הלבן, סליחה, גם את הנפח הקטן, אז אני אעשה אותו בצבע אחר. איזה צבע בא לכם? מישהו עדפה לצבעים? כל כחול. טוב, כחול כבר עשינו את הגדול, בואו נעשה צבע אחר. ורוד. ורוד, אוקיי. אז הנפח הקטן, שוב, פחות או יותר, אל תעשו את המילה, זה הפונקציה שלו, ואני מסובב אותו, אז אני מקבל את זה. פה אפשר לעשות את הקווים האלה של הסיבוב ככה, אם אתם רוצים. כשהנפח הקטן הוא ה-pi כפול האינטגרל מ-0 ועד 16, פה אין לי
הבדל בין ה... פתאום זה לא שפתאום הפונקציה מתחלפת לפונקציה אחרת, זאת הפונקציה של שורש y פחות 4 או 4 פחות שורש y, לא כזה משנה, כי זה יכול להיות בריבוע, ולכן אמרתי, זה עדיף להשתמש במשחק שלו בריבוע, בכל מקום מתבלבל עם החיובי שלילי, dy. זה בעצם הנפח הקטן שלי, ששוב הפונקציה שהוא מתואר, מתוארת פה, זה x שווה שורש y פחות 4. בואו נשמור גם את זה, נשים גם את זה בליקס, ואז נוכל לחשב את האינטגרלים בסוף סוף לפתור את התרגיל, אבל זה היה חשוב, כן, הניגון הזה, אבל שבמבחן לא נצליח לעשות כמו שצריך. הנה, זה מעצבן אותי כל פעם מחדש. מילא בפעם הראשונה הלכת לתיקייה האחרונה שהייתי בה, אני מבין, אבל אחרי שהייתי בתיקייה הזאת, למה אתה לא חוזר אליה ישירות? אז שמנו 10 ו-6.5, בואו גם נשים פה. כלומר, בסך הכל, אבל לא בסך הכל, אני צריך לחשב את זה, הנפח המבוקש הוא הנפח הבא, הגליל והחרוט, יעני פאי כפול 0 עד 8, של מינוס 4 בריבוע dy, ועוד פאי כפול האינטגרל מ-8 ועד 16, של חץ y פחות 8, בריבוע dy, פחות ה-so-called נפח הקטן, פחות פאי כפול האינטגרל מ-0 ועד 16 של שורש y, פחות 4 בריבוע dy. וזה בעצם יהיה הנפח שלנו. אני רוצה להעיר עוד משהו, לפני שממש נחשב, אבל לפני זה יש שאלות על מה שעשינו פה. אז תראו, מה אני רוצה להעיר, זה למה אני מקפיד לקרוא להם כאילו גליל וחרוט וזה, קודם כל כי הם גליל וחרוט וזה, אבל גם בנפח וגם בשטח, וגם, לא יודע, באורך, למרות שנראה לי רחוק מאוד שמשהו כזה יקרה, אם אתם צריכים לחשב עכשיו נפח של צורה, וזו צורה שאתם מכירים, למשל גליל וחרוט, ואתם יודעים, זוכרים בבית הספר או מאיזשהו מקום אחר, את הנוסחה לחישוב הנפח שלה, מבחינתי, בתור זה ש... אמור לזאת מבחנים שלכם, אז זו הבחינה שמעניינת אתכם. מבחינתי, תשתמשו בנוסחה שאתם מכירים. אתם יודעים, וואלה, הנפח של גליל, זה הגובה שלו כפול הפאי כפול הרדיוס בריבוע. הגובה פה זה 8, הרדיוס בריבוע זה 16, זה מה שיש לנו פה, כן? ופאי זה פאי. 8 כפול 16 כפול פאי זה 144 פאי, בלי לעשות את האינטגרל. נפח של חרוט זה פאי, כפול הגובה, כפול הרדיוס בריבוע, כפול שליש. צריך להלך ב-3 כדי שהוא יהיה חרוט. אם זה סתם, שוב, אני סתם מזכיר את הנוסחות, לא חייבים לזכור אותם, זה מאוד לא אינטגרלים, זה מה שאנחנו לומדים, הם אלו שיודעים לחשב יפה את הנפחים. אבל אם זה נפח של צורה שאתם מכירים, וזוכרים את הנוסחה לנפח שלה, מבחינתי אין בעיה להשתמש בה. תגידו, אלעד, זה חרוט, הגובה שלו ככה, רדיוס שלו ככה, לכן הנפח שלו ככה. כנ"ל לגבי שטחים, אם צריך לחשב שטח, אתם אומרים, אלעד, זה משולש שער זווית, הבסיס שלו ככה, יתר שלו ככה, לכן השטח שלו ככה, מבחינתי אין בעיה. בסדר, אם זה משהו שאתם מכירים ויודעים, גם אם זה נפח, גם אם זה שטח, שוב, אפשר להגיד משהו כזה גם על אורך, אבל איזה אורך מכירים חוץ מקו ישר? אתם לא מכירים אורך משלו חוץ מקו ישר, אז כנראה שזה יהיה פחות מעניין, אבל על שטחים ועל נפחים זה בהחלט יכול לצוץ, הנה פה זה יצץ, הכל, שוב אני מדגיש, אפשר לחשב באמצעות האינטגרלים, זה גם מה שאני עושה פה, אבל אם אני אומר, אתם מכירים, רוצים להשתמש, אפשר להשתמש. אז אני רוצה שוב, כמובן לפתור את השאלה, ו... לסיים את זה עד הסוף, לפני זה יש שאלות על מה שהערתי עכשיו בדקה האחרונה? אוקיי, אז בואו... עוד למעלה רק קצת? מה זה? עוד קצת למעלה? כאילו מעבר לציור? או מעבר לשני הציורים? מעבר לציור. יש פה רק שורה אחת. ומעליו?
עליו מה שרשמנו פה. ההסבר המתמטי, גליל וחרות וזה. סבור. שאלות נוספות, ומישהו רוצה להסתכל על דברים נוספים, כדי שיתקדם? אוקיי, אז בואו נפתור סוף סוף את האינטגרל הזה, נעשה שוב עוד דוגמה כזו במבחן אחר, לא נשאיר אף קצה פתוח. טוב, יש פה פאי, כפול האינטגרל של 16, אז האינטגרל של 16 זה 16y, ואני צריך להציב בין 0 ל-8. שימו לב, פה בדיעבד אני כן יכול להכניס את תחת את אותו אינטגרל, אז טיפה יותר טריקי. זה גבולות שונים. אפשר לסדר את זה כשני אינטגרלים ולא כשלושה, פעם אחת אינטגרל כלשהו 0 עד 8, פעם שנייה 8 עד 16, אבל אני אומר, חבל, אני אוהב לחשוב על זה ככה, זה נראה לי דרך הנכונה יותר. y מ-0 עד 8, ועוד זה אינטגרל שאני לא אעשה ישירות, אלא קודם כל אפתח פה את העסק לפי הכפל המקוצר, יש לנו רבע y בריבוע, 8 כפול חצי y כפול 2 זה מינוס 8y, אם אני יותר כמובן תקנו אותי, 8 זה 64, וגם פה אני כמובן אפתח לפי כפל המקוצר, אינטגרל מ-0 עד 16 של y פחות 4 כפול שורש y כפול 2 זה 8 שורש y ועוד 16. כל אחד מהאינטגרלים האלה עבד ברוך השם אינטגרל מיידי, את הפאי שנייה אני מוציא החוצה מהכל, פותח סוגריים גדולים, פה כבר צריך להציב, האינטגרל בחושב, מציב 0 מקבל 0 כל הכבוד, מציב 8, 16 כפול 8, שוב, אם אני לא טועה זה 144, אבל עכשיו, כן? לא, מה פתאום, זה 108, אתם רואים? צריך לראות 16 כפול 8. זה 108, זה לא 144, 144 זה 16 כפול 9. אנחנו צריכים לחשב גם את האינטגרלים האחרים, זה נהיה חזק, ורבע y בריבוע זה 1 חלקי 12. אני פותח פה סוגריים, שונח ליבוד עם מעצבות, y בשלישית, מינוס 8y זה 4y בריבוע, פלוס 64y, שהגבולות שמציבים כאן הם לא עלינו 8 ו-16, נגמרו המשחקים של גבול 1 זה 0, קל להציב אותו, דורותי כבר לא בקנזס, פחות האינטגרל של y זה y בריבוע חלקי 2, מינוס 8, טוב, אני תמיד חושב על y בשורש, כעל y בחזקת חצי, ואז האינטגרל שלו זה y בחזקת 1.5. חלקי 1.5 ועוד 16 שהאינטגרל שלו זה 16y ואני צריך להציב גם כאן את הגבולות y שווה 8 ו-y שווה 16 זה לא נראה לי יוצא מספר יפה אם עד עכשיו לא היינו חושבים איזה כפולה שלמה של פאי לא יוצאת פה כפולה שלמה של פאי אבל שוב, אנחנו יודעים, אנחנו רוצים לראות מספרים לא יפים עוד אנחנו כבר לא בקנזס אלעד, אנחנו לא עושים את זה בין 16 ל-0, כמו שכתוב למעלה? בהחלט, אנחנו צודקת. צריכים להשגיח עליי שאני לא מחרטט, מה שקורה יותר ויותר ככל שהשעות נוחות, אז בהחלט פה אנחנו עושים את זה עם 0, פה זה עדיין אבל לא עם 0, וה-16 פה עדיין עם ה-3 יעשה מספר לא יפה. שוב, לא מספר מרוכב, כן? אבל עדיין. ראינו מספרים ממשיים נעים יותר. אז כשמציבים פה 16 פחות 8, אתם מוזמנים לעזור לי אם רוצים במחשבון או משהו, כי אני לא מדרך לעשות זה עכשיו בראש, 16 בשלישית, כל הכבוד, יש כבוד, אנחנו קצת מגזימים פה, אני עזר אז ברשותכם בוולפרם, אם אתם במחשבון יותר זריזים ממני, אז אתם יכולים לומר לי מה קורה, ואז כנראה כבר תהיה פה איזושהי תשובה סופית, אולי אגיד לי ישירות כמה זה יוצא, אני לא מאמין שאפשר לשאול אותו על תמצא לי את הנפח גוף סיבור, עדיין מורכב לא מדי, אבל ה-AI שלו משתפר מיום ליום, אפילו זה מפחיד. אז רגע, אני אקליד מה שצריך להקליד. פונקציה הזאת, שוב, אם מישהו עם מחשבון רוצה לומר, אני כמובן לא יודע לעשות את זה. יש לנו פה y בריבוע. צריך להציב.
זה... מה שלומכם תוך כדי? בוא נשאל אתכם בינתיים, אתם מרגישים טוב, הכל בסדר? אתם נראו לא מתחילים כבר? לא ישנים בלילות. לא ישנים בלילות, כי למה, נביא למבחנים? כן, כן, אין מספיק שעות בינימות. אתם יודעים, אחרי זה זה שווה את זה, נכון? הכל תמיד צריך לזכור לאן מגיעים בסוף. כבר התחלתם לעשות סקווטים? הולכים למכון, עושים סקווטים? לא, עוד לא? אולי משנה ב', לא יודע, אבל צריך לבוא מוכנים, כן? לסחוב את כל הארגזים שעושים בהייטק. כלל הברזל בלסחוב דברים, לא יודע אם פעם עובדתם בהובלות או משהו, לא סוחבים עם הגב, סוחבים עם הרגליים. צריך לעשות סקווט יפה יפה. בכל מקרה, המספר שהוא נותן לי, אני מחכה שהוא יפיק מספר שנראה נורמלי ולא משהו נקודה, אני לא אוהב מספרים עשרוניים. 100,184, בדיעבד אולי כדאי להסתכל בפתרון של המבחן, אבל לא נורא. 1184 פחות... לא, אני חושב, אני אוציא דיוקים מהשורש, 224. שחקי 3 כפול שורש 2. לא יודע מה זה, המספר המכוער הזה. אבל זה מה שיצא, 224 אפילו המצבן הזה לא מתחלק ב-3, אז צריך להישאר את זה כך עם השרש, שוב, ה-3 הזה תוקיע אותנו קצת. אבל זה המספר, לא נעים, לא נורא. העיקר הבעיה, שוב, לחשב את האינטגרל יש מחשבון תכלס של המספרים בשורה התחתונה, כמו שאני עכשיו השתמשתי בוולפור. צריך לשמוע מה שאמרתי, להבין מה אנחנו בדיוק מחסרים ממה. ו... זה בעצם מה שעשינו פה, וכמו שאמרתי, רוצה לעשות דוגמה נוספת כזאת, פתחת עוד מבחן פה, שלמיטב זה ידיע, כמה שפתחתי, יש פה גם שאלה כזאת, מה שאנחנו עושים אותה, נוכל, שוב, בפועל הרבה זמן הלך על זה, אבל חשוב שהזמן הלך על זה, לעשות את מה שאני רוצה. שאלות על מה שאמרנו פה? אוקיי, אז תראו, יש פה שאלה ממועד ב' של אותה השנה, אם אני לא טועה. אז תשפע ב' ניסו את נפח גוף הסיבוב הנוצר מסיבוב. מי זה ממש דומה? מסיבוב התחום, לא יודע כמה זה דומה לנט, אלא כמה זה נראה דומה. הקלו בין הקווים y שווה 0, כלומר ציר ה-x, y שווה x בריבוע, זה אותו אחד שהקודם, y שווה מינוס 2x ועוד 8, סביב x שווה 4. גם פה מעירים לי ש-x גדול מ-x. סביב הציר x שווה 4. אז גם פה, כדאי מאוד שנצייר. בשבילכם כמובן כן. אם אנחנו לא מצליחים לצייר, נגיד, לא כמו במקרה הזה, אבל משהו שטיפה יותר מורכב, זה יכול להוות לנו קצת קושי בפתירת התרגיל? אין ספק שהציור עוזר, אבל כל דבר לא צריך עם ציור, כן? בשורה התחתונה, גם בליקס שלנו, לפני שציירנו את האוהל וכדי להדגיש את ההבדל בין החרוט לגליל, לא רשמנו דברים ציורים, כל ההזזה וזה, אומנם ציירנו, אבל בפועל בליקס שמנו בלי. כל דבר שעושים גיאומטרית, כאילו זה כל המטרה של מתמטיקה, לעשות את הכל עם המספרים והאותיות, ולא לעשות את זה עם הגיאומטריה, אבל אין ספק שהדברים קשורים זה בזה, ולכן גם יכולים לעזור. אחד לשני. אז שוב, בואו, נחתי על הלוח הלבן כדי לצייר, אני מחק את הכל, ושוב אני אעשה צירים, אבל זה קודם כל צירים לפני הזזה, בסדר? ואז נזיז. יש כאן שוב פעם את הציר x שווה 4, אותו בצבע אחר שיהיה.
ושוב y שווה 0, ושוב אנחנו מסתכלים ברביע ראשון, כש-x גדול שווה 0, יש שוב פעם את הפונקציה y שווה x ועוד 4, x בריבוע, סליחה, שמגיעה פה אל הנקודה 4.16, זו הפונקציה y שווה x ועוד 4. הפעם הקו הישר הוא אחר, הפעם הקו הישר הוא מינוס 2x ועוד 8, והקו הישר מינוס 2x ועוד 8, כשמציבים 0, כלומר כשעומדים על ציר ה-y מקבלים 8, שזה אמור להיות באמצע, כן, אבל שוב תפסו אותי במילה, וכשמציבים x שווה 4 מקבלים 0, ואז בעצם הקו הישר עובר בין שתי הנקודות האלו. אז מה שאנחנו בעצם עושים, אם אנחנו מסתכלים על התחום נכון, אז זה התחום שקלו בין הקווים שציינו לנו בשאלה, אני אולי אדגיש שציר ה-x הוא y שווה 0, והתחום שלנו בעצם זה. ואז שאנחנו מסובבים את זה סביב הציר של x שווה 4, אז תכלס אנחנו מסובבים כאילו רק את החתיכה הזאת, ואז נהיה לי פה איזשהו חרוט, וגם את החתיכה הזאת, ואת הנפח שנוצר ביניהם. כלומר, אני מסובב רק את החתיכה הזאת של y שווה x בריבוע, לא עד 4, אלא עד נקודת החיכוך ביניהם, ומהנפח הזה שנוצר, אני מחסר את הנפח שנוצר על ידי מינוס 2x ועוד 8, מנקודת החיתוך ביניהם ועד 4. לא הבנתי, רן. שוב, אנחנו, לפני שסובבנו, סימנו בכחול את התחום שאנחנו צריכים לסובב. זה התחום. עוד לא אמרתי בכלל מה נקודת החיתוך, כבר נמצא אותה מתמטית, כן? בין y שווה x בריבוע ל-y שווה מינוס 2x ועוד 8 ל-y שווה 0. את התחום הזה אנחנו מסובבים. כשהתחום הזה יסתובב נקבל משהו כזה, כן? פחות או יותר. שכחול זה הנפח שאנחנו צריכים לחשב. אז איך נחשב את הנפח הזה? הנפח הגדול פה זה הנפח של x בריבוע, אבל שימו לב, שוב, x בריבוע אני לא לוקח אותו עד הקו עצמו, אני לוקח אותו רק עד נקודת החיתוך ביניהם. והנפח הקטן, ששוב גם פה זה חרוט, זה בא לכם להגיד, שמה, הנפח של החרוט זה ככה וככה, אז אפשר, אבל כמובן שיש גם לעשות את זה לפי הנוסחה. והנפח הקטן שזה החרוט, הוא מחושב על ידי הסיבוב של מינוס 2x ועוד 8, אבל החל מנקודת החיתוך ביניהם. כלומר, כבר נמצא נקודת החיתוך, עוד כנראה זה 2, אבל בואו שנייה נמצא כמו שצריך, את הנפח של x בריבוע אני צריך לעשות מ-0 עד 2, ואת הנפח של מינוס 2x ועוד 8 מ-2 עד 4. כמובן שאנחנו נעשה הזזה כדי שנוכל להשתמש בנוסחאות, ואז הפונקציות ישתנו ואז נחשב בהתאם. אבל קודם כל אני רוצה שנשים לב שבאמת זה מה שאנחנו צריכים לחשב. את הציור הזה גם אם רוצים אפשר להוסיף ל... אם התחלנו להוסיף ציורים, אז בואו לא נפסיק. לליקס שלנו, אבל קודם כל בואו נרשום את זה שנייה בעברית. אז פתרון. ראשית, נמצא את נקודת החיתוך בין הקווים, שהם שווים זה לזה, x בריבוע שווה מינוס 2x ועוד 8, כלומר, x בריבוע ועוד 2x פחות 8 שווה 0, ונקודות החיתוך הן, בהנחה שאינני טועה, x שווה מינוס 4 ו-2, אנו מסתכלים על תחום שבו x גדול שווה 0, כמו שתרחו לציינו אוי, זה לא בנושא משתם. תחום שבו x גדול שווה 0, כמו שתרחו לציין לנו בשאלה, ולכן הנקודה המתאימה היא x שווה 2. אז אנחנו בעצם צריכים לחשב, אם כן, הנפח הגדול
הוא זה שנוצר על ידי סיבוב y שווה x בריבוע לאורך הקטע בין 0 ו-2, הנפח הקטן שאותו נחסר מהגדול הוא זה שנוצר על ידי סיבוב y שווה מינוס 2x ועוד 8 לאורך הקטע בין 2 ל-4. עכשיו אני רוצה להוסיף את הציור, ושוב, הציור לא רק אני מפורש עוד השתיים, אבל זו נקודת החיתוך. אז תמונות, עיין, שוב פעם הוא לא הולך לאיפה שאני רוצה, זום, פשוט קבלה, זה הציור הזה עכשיו, שאנחנו עושים היום 10 ו-6.5, זה המספרים שבחרנו. אז שוב, מה שבכחול. כמובן, שם דומה לדוגמה הקודמת, נזיז את כל המבנה הזה 4 צעדים שמאלה כדי שנוכל להשתמש בנוסחאות לנפח גוף סיבוב סביב הצירים. אוהבים שזה x שווה 0, אוהבים שזה y שווה 0, אנחנו לא אוהבים שזה בלגן סביב איזשהו ציר אחר, ולכן אנחנו נזיז כמו שאמרתי שמאלה, ימין, אחורה, קדימה, כל מה שצריך. במקרה הזה צריך שמאלה, ודומה למה שעשינו שם, ובואו נעשה את זה עכשיו, ואז גם נצייר איך זה מסתובב, אתם רוצים עוד פעם בזה השני, אבל לפני כן, שאלות על מה שהסברנו פה, גם בהקשר של הציור וגם בהקשר של המתמטיקה? אז מה תעשה לנו אז זה? כן? שוב פעם הולך לציור שלי. רגע, למה זה לא עושה את הציור? מה תעשה לנו הזזה אם נזיז? אם עכשיו האדום יהיה x שווה 0, השנייה מוחק כל מה שאני לא צריך ומזיז את האדום, כמובן מזיז גם את הפונקציות איתו. הורדת ב-4 פה? מה זה? מוריד ב-4 או מעלה? אני פשוט לא זוכרת איפה היה... ה-x הוא שווה 4, בדיוק כמו הדוגמה הקודמת, ואני עושה את אותה מהלך טכני כמו שקרה בדוגמה הקודמת. עכשיו ה-x יהיה 0, השאלה היא איך משתנות הפונקציות. אז שוב, במקום, כמו שאמרנו, במקום x אנחנו צריכים להציב x ועוד 4, ואז גם הנקודות כולן תשתננה בהתאם. כלומר עכשיו הנקודה הזאת היא מינוס 4, 0. זאת אומרת, זה בצבע אחר או לשיעה? והנקודה הזאת היא 0, 16. כי הפונקציה עכשיו, החדשה, היא כמו, זה ממש תחום צומם מקודם, y שווה x ועוד 4 בריבוע. ועכשיו הנקודה הזאת היא ממוקמת במינוס 4.8, כי הפונקציה החדשה היא לא מינוס 2x ועוד 8, אלא היא מינוס 2x ועוד 4 ועוד 8. ולכן גם החיתוך החדש זז 4 שמאלה, במקום להיות ב-2 הוא יהיה במינוס 2. אם רוצים אפשר להציב לראות מה הערך ה-y שלו, כן, זה 4, זה פחות חשוב לי, כן, אני רוצה את המינוס 2 הזה, כדי לדעת איך נחשב את האינטגרלים. ופה כמובן הראשית הצירים, שהיא הנקודה 0, 0. עכשיו, אני לא רוצה לרשום את הציור הזה, אלא אני רוצה לרשום את הציור שבו אנחנו עושים גם את המהלך הטכני, שאמרנו שכדאי לנו מאוד לעשות, שבו אנחנו רוצים להשתמש בנוסחה של הפונקציה בריבוע, ולכן, מכיוון שמדובר פה על סיבוב סביב ציר y, צריכים לבטא את x כפונקציה של y, ואז לחשב את הנוסחה בהתאם. אם כבר אז כבר דופים פה 1,000 ציורים, אז אפשר לדחוף גם את זה. רק שנייה. נקבל שהפונקציות הן y שווה x ועוד 4 בריבוע,
זה y שווה מינוס 2 כפול x ועוד 4 ועוד 8. אחלה סיבה לכם, אפשר לפתוח סוגריים, זה מינוס 2x, נכון? כי המינוס 8 והפלוס 8 מבטלים זה את זה, נקודת החיתוך היא מינוס 2, היא 2 זזה 4 צעי, קוטרול אין זה גרוב כאילו, היא 2 זזה 4 צעדים שמאלה, ולכן הציור שלנו יראה משהו כזה. אני אוסף את הציור אחד, הסכר נפתח, אחרי עושים פה ציורים. זה הסיפור הזה, ושוב, כמו מקודם, רגע, משהו פה, משהו לא טוב. כמו מקודם, נגמר לדוגמה הקודמת, כדי לא לפספס סימן, נעדיף להשתמש בנוסחה שבה מעלים את הפונקציה בריבוע, מכיוון שאנו מסובבים סביב COY, כדי, לא כיד, אלא כדי להשתמש בנוסחה הזו, בפונקציות שלנו, נבטא את x באמצעות y. אז שוב, y שווה מינוס 2x, פירושו ש-x שווה מינוס חצי y, בוא נגיד זה לא הדבר הכי קשה שעשינו, לבודד את x מ-y שווה מינוס 2x, y שווה x ועוד 4 בריבוע, זה ממש כמו בדוגמה הקודמת, למשל אני ארשום ישר, מה יוצא פה, x שווה שורש y פחות 4, גם לא כזה סובך לראות את השלב, איך שבו עושים שורש בראש, שוב אני מוכרח להגיד את זה פה בדוגמה הקודמת. אלעד, סליחה רגע? כן. נראה לי שכולנו לא רואים את מה שאתה כותב, אנחנו רואים את הלוח. אוקיי, שימו לי, כן, באמת, זה צריך לשים לב לזה, אז סליחה. אז שוב, את הציור שציירנו לקחתי ושמתי פה, ואז אני אומר, רגע, רגע, כמו בדוגמה הקודמת, אני לא רוצה לעשות פדיחות של סימנים בטעות, עכשיו להתחיל לדון בערך מוחלט פה, ערך מוחלט שם, ערך מוחלט בכל העולם, אני רוצה משהו בריבוע. וכיוון, שוב, כמו בדוגמה הקודמת, שאנחנו מסובבים סביב ציר ה-Y, כדי להשתמש בנוסחה של הבריבוע, אנחנו צריכים שהפונקציה תהיה y שווה, לא y שווה, סליחה, אלא x שווה משהו בריבוע. x שווה, סליחה, פונקציה של y. הדבר הזה דורש מאיתנו לעשות את השורה שרשמנו פה, של לבודד מהפונקציה שלנו שבהן y הוא ביטוי של x, את x כביטוי של y. עכשיו אני רוצה שנלך שוב פעם אל הלוח הלבן, נרשום את הפונקציות האלה כ-x שווה משהו של y ולא y שווה משהו של x, ואז נוכל בעצם לרשום גם את הנפחים ונחשב סוף סוף כל סוף מה יוצא הסיפור הזה. אז פה אם אנחנו משנים, כמו שאמרתי שמשנה, אז פה x זה מינוס חצי y, ופה זה x שווה שורש y פחות 4, ואז כאילו הנפח במרכאות גדול, נכון צבע אחר, ירוק, ארץ. הנפח הגדול יהיה פאי כפול האינטגרל ממינוס, לא, עכשיו אני עושה לפי y, סליחה. אז y הולך מ-0 עד 4, אנחנו גם נאמר לאן איך y זז, מ-0 עד 4 כפול הפונקציה בריבוע, והקטן, בואו נעשה אותו בצבע אחר, נגיד סגול, ונחפש לו מקום.
נוריד את הפונקציה הזאת למטה הזה. הקטן, הוא יהיה פאי כפול האינטגרל. פה y הולך מ... שוב פעם, 0 ל-4. של מינוס חצי y בריבוע dy. ואז אני צריך לצח שוב לחסר ביניהם ולקבל את הנפח שלו. אז בואו נשמור את זה וגם נעיר בלוח שלנו איפה פחות או יותר אנחנו מריצים גם את y. אז אני חוזר שנייה על x. אז מה הם התחומים? בשני המקרים y נמצא, אנחנו מסובבים לאורך הקטע y שנמצא בין 0 ל-4, ואז אני יכול בעצם להכניס את התחומה הזו שלנו. כן, documents, זו, שתובעה, עצר, 6.5, וכמו שאמרתי, לכן הנפח המבוקש שלנו, שוב, הנחה שלא תעשו כלום, אחרי זה נוכל לראות אם קיבלנו תשובה חיובית, לפחות זה אינדיקציה קטנה, אך לא מבוטלת, שצדקנו. הנפח שלנו הוא הנפח הגדול, זה האינטגרל פאי, אינטגרל מ-0 עד 4, שורש y פחות 4 בריבוע dy פחות פאי כפול האינטגרל מ-0 עד 4 מינוס חצי y בריבוע dy. לפני שנחשב בפועל את האינטגרל הזה שלנו, יש למישהו שאלות על הדברים שאמרנו פה בדקות האחרונות? איך הגענו בעצם לאינטגרל הזה? אוקיי, אז בואו נמצא פה את החישובים. טוב, אני פותח, קודם כל שוב, אתם רואים, אפשר להוציא פה פאי החוצה, פה זה יותר פשוט, פה זה לא מחולק של תחומים, אני מקווה שעשינו נכון ולא עשינו פה גם איזושהי חלוקה לתחומים, כמו שהיה שם מקודם בדיעבד עם הדליל וההרות. אז אני אומר, אפשר לשים כאילו פאי כפול האינטגרל ואז רק לחסר בין הפונקציות, אבל חרם, תעשו אינטגרלים נפרדים, אמרתי ככה נראה לי הכי הגיוני לתקוף את זה. אינטגרל מ-0 עד 4 של, אני פותח סוגריים, y מינוס 8 שורש y, זה אחד שהיה מקודם, זה גבולות קצת שונים, ועוד 16, מינוס פאי האינטגרל מ-0 עד 4 של רבע y בריבוע, זה פאי כפול, פה אולי אני אפתח כבר סוגריים, נעשה בבת אחת, האינטגרל של y זה y בריבוע חלקי 2, האינטגרל של 8 שורש y זה שוב פעם 8 y בחזקת 1 ומחצה חלקי 1 ומחצה ועוד 16 y מינוס האינטגרל של רבע y בריבוע זה y בשלישית חלקי בסך הכל 12, לא 6 בשלישית אלא y בשלישית חלקי 12, וצריך להציב פה פעם 0 ופעם 4, זה 0 ברוך השם הכל מתאפס, ב-4 יש לנו פאי כפול, 4 בריבוע זה 16, מינוס 8, 4 בחזקת 3 חלקי 2, זה גם 8, חלקי ה-3 חלקי 2 הזה, ועוד 16 כפול 4, פחות 64 חלקי 12. למה יוצא המספר הזה, ואני מסתכלן, יש כאן
8, זה אני יודע לבד, ועוד 64 זה 72. בצד שני, יש כאן 64 כפול 2, זה 128 חלקי 3, ועוד 16 חלקי 3, אז ביחד זה 144 חלקי 3, זה מתחלק, זה 48, 72 פחות 48, כמובן שמחשבון עושה את זה, לא אתם בראש, זה 24, אם לא טעיתי, זה הנפח. שאלות על הדוגמה שעשינו פה, חברים? אוקיי. אז יש לנו, בזמן שאנחנו עוד יותר עושים, עוד חצי שעה, לקראת החומר סוף סוף סוף, עברנו בדיוק על כל הסיפור הזה שלנו, אנחנו יכולים בחצי שעה שנותרה לעשות איזו שאלה או איזה נושא, להדגיש נקודה, משהו שבא לכם. מישהו איזה משהו רוצה ש... קודם כל יש שאלות, כל זאת על מה שעשינו כאן. אוקיי, אז יש למישהו איזושהי שאלה מסוג אחר שהוא רוצה שנעשה, משהו הוא רוצה שנבהיר באופן כללי, שאלות טכניות על המבחן, או לא יודע כמה שיש לי תשובות, כן? אבל אפשר, פה זה ראשון, אני אשתדל לענות. אוקיי, אז אפשר לפתם, אני אבחר לעשות תרגיל או שניים, והוא פתוח למבחן הזה, אני יכול לבחור ולעשות ממנו תרגיל אחר. אגב, איפה הוא פתוח לי? נו. נו. יאללה, אפשר לעשות את זה תרגיל של חקירה קצר? שזה יהיה יותר מדי ארוך בשביל... לא, חצי שעה אפשר להספיק. הבעיה היא שאת החקירה הזאת עשינו כבר, לפני שלושה שבועות. מה יש פה? נו, משהו כאילו מסובך כזה, לא יודעת. גם את החקירה הזאת עשינו. לא יודע אם יש חקירה עם טריגו, עשינו, יש חקירה, אני זוכר מאיזשהו, מדי שהוא עם ארק טנגנס, אני חושב לעשות עם ארק טנגנס. נעשה ארק טנגנס, למרות שהוא פונקציה מאוד נחמדה, אני אתן נחמדה מרוב הפונקציות. אז זה לא קשור, בסדר? עכשיו עוד זמן, נפתור, סתם תרגיל. מה זה תרגיל? מאיזשהו מבחנים של תפשין פי, אני לא זוכר כרגע בשלוף, אני רוצה לחפש אותו, אבל כן, עשיתי אותו, עשיתי נקודה ממנו היום בשיעור שהיה לי בצהריים, אז אני זוכר את התרגיל, חקרו את הפונקציה הבאה, יותר נחמדה באמת מהפונקציה שעשינו לפני שלושה שבועות, שני ארק טנגנס X, פחות X. זה או במועד א' או במועד ב' של סמסטר ב' תפשין פי. אז שוב, אנחנו מתחילים כרגלנו בקודש עם תחום הגדרה ופונקציה הזו, כמו שאמרנו, נחמדה לא לן, לא טן, לא בלגן, ארק טנגנס התחום הגדרה שלו הוא כל X אחר מכן אנחנו עוברים לקיצון ועלייה וירידה קודם כל נגזור ונשווה ל-0, נכון? והנגזרת של הפונקציה שלנו, נגזרת של ארק טנגנס זה 1 חלקי 1 ועוד x בריבוע, ונגזרת של x זה 1. כמובן שאני יכול לעשות מחנה משותף, אז יהיה לי 2 פחות 1 פחות x בריבוע, חלקי 1 ועוד x בריבוע, וזה בסך הכל, אם אינני טועה, 1 פחות x בריבוע, חלקי 1 ועוד x בריבוע. אם אני טועה, כמובן את התקנות. הדבר הזה, אני משווה אותו ל-0. ברגע ששבר שווה ל-0, זה אומר שהמונה שווה ל-0,
אז אני יכול בעצם להגיד שאחד פחות x בריבוע שווה 0, ויש שתי נקודות חשודות, x שווה פלוס מינוס 1. זה לא ש... זה לא שאני לא אף פעם, זה לא שיש נקודה שבה הנגזרת לא קיימת, זה לא שאני צריך להכניס לטבלה נקודות שבהן הפונקציה לא קיימת, שוב, ארק טנגנס, פונקציה נחמדה. כדי לבדוק האם הם קיצון ולמצוא את תחומי עלייה וירידה, ושהוא כמובן, ואם כן, אז מאיזה סוג, מינימום או מקסימום, וכדי למצוא את תחומי העלייה והירידה, נשתמש בטבלה, שזה מאוד נוח, יש שתי נקודות, אז הן מחלקות את הישר שלנו בסך הכל לשלוש חתכות, מה קורה עד למינוס אחד, מה קורה בתווך במינוס אחת לאחת, ומה קורה מאחת ואילך, ואילך, זה לא קיי. אז מה הסימן של F2, ובאמצעות זה נחליט מה עושה F, אז עד למינוס אחד, בין מינוס אחת לאחת, והחל מאחד, אפשר להציב איזה נקודה שבא לכם, נגיד מינוס 2, וכמובן אני בא לכם משהו אחר, אז אפשר. אני מציב פה מינוס 2, טוב, המונה אותי שלילי, נכון? הפונקציה יורדת, כי המונה שלילי. בין מינוס 1 ל-1, אפשר להציב קלאסי 0. אז המונה יוצא חיובי, זה פלוס, ואז הפונקציה עולה. וחזרה מאחת, שוב המונה חוזר לסורו, תציבו למשל 2, שוב הוא נהיה שלילי, וזה אומר שהפונקציה יורדת. יש לי שאלה רק לחדד. כן. אני מציב בה לפני שפתחתי את הגזירה, נכון? מציבים בנגזרת? לפני שהתחלנו לבצע עליה פעולות שיכולות לשנות אותה, לפני שהתחלתי לפעול במכנה ודברים כאלה. לפתוח סוגריים זה בסדר, זה שווה אחד לשני. לפתוח סוגריים, אין בעיה להציב מה שקרה אחרי שפתחנו סוגריים וסידרנו אותה. דברים שהתחלנו לכפול, להעביר אגפים, אני צריך לחלק מתישהו, כן, אבל... והדברים שמשנים את הפונקציה עצמה, אז שוב, כמו שגם דיברנו לפני שלושה שבועות, הזכרנו את זה, אפשר להפעיל, להתחיל להפעיל שיקולים של תראה, מה עשיתי? כפלתי במכנה, המכנה מספר חיובי. אז גם בלי המכנה הסימן הוא אותו סימן, בוא נציב מה שיצא לי. נראה לי חבל להיכנס לבורות האלה שוב, שחם יכול, כמו שאמרתי, בכלל לא להיכנס אליהם. ולכן עדיף להציב בנגזרת כמו שהיא, וכנ"ל גם בפיתול, כמו בנגזרת שנייה. לפני שסידרנו, לפני שהתחלנו לבצע פעולות, סליחה, אבל אחרי שסידרנו, לפתוח סוגריים וזה, זה בעצם בא. אז מה אנחנו יכולים להגיד ממה שקורה לנו כאן? אז אם כן, מה קיבלנו? הפונקציה יורדת כאשר x קטן ממינוס 1 וכאשר x גדול מ-1, מה? הפונקציה עולה כאשר x נמצא בין מינוס 1 ל-1. לכן בנקודה x שווה מינוס 1 יש מינימום, בנקודה x שווה 1 יש מקסימום, שווה אמרנו, לא מזיק, כן? לא רוצה להגיד אם זה חובה, לא חובה, כדאי, מה אכפת לכם? למצוא גם את שיעורי ה-y, זה גם אחרי זה עוזר לציור, נכון? לסרטוט, אז נמצא את הנקודות במנוען, כולל שיעור y, לכן אני שב ואומר את זה גם אם זה כאילו, אפשר הכי להתווכח, מה, מצאי את ה-x, זה מספיק לי, טוב, לא צריך את ה-y, זה טוב לציור, אז נמצאו את ה-y בכל מקרה, אמרתי את זה גם לפני שלושה שבועות, אז כולל שלושה או ארבעה, לא יודע, כולל שלושה, כולל שיעור y, אז הפונקציה עצמה, אם אני מציב בה 1, יש לי שני ארק טנגנס 1, פחות 1, ארק טנגנס 1 זה פאי חלקי 4, בסך הכל יש פה פאי חלקי 2, פחות 1, לכן
אפשר להגיד שאחד פסיק, רגע זה לא מינוס, עושים נקודה משלם, הנקודה אחד פסיק, פי חלקי שתיים פחות אחד, היא נקודת המקסימום, אם מציבים מינוס אחד, אז יש לנו פעמיים ארק טנגנס, מינוס אחד, מינוס, מינוס אחד, ארק טנגנס מינוס אחד זה מינוס פי חלקי ארבע, אבל שוב, מחשב יודע לומר את זה, מחשבון במקרה שלכם, אז בסך הכל מקבלים פה אחד פחות פי חלקי שתיים. כלומר, הנקודה מינוס אחד פסיק אחד פחות פי חלקי שתיים היא מינוס. זה בעצם סוגר את הפינה מההתחלה ועד הסוף של קיצון, ובכל מקרה עושים את זה תוך כדי, פלס עלייה וירידה. אני אעשה פה רווח שנפיל בנפל. אחרי שנעבור לפיתול פלס מקמירות כעירות, שאלות על איך עשינו את הקיצון פלס עלייה ירידה? אוקיי, אז בואו נעבור לפיתול פלוס קמירות כעירות. נגזור שנית ונשווה לאפס. הדברים מעולם לא חזרו על עצמם יותר מאשר כשמדובר בחקירה, למה זה לא כותב לי אבל, אוקיי, אז פיתול פלוס קמירות קהירות, נגזור שנית ונשווה לאפס, שוב אין פה בעיות של תחום הגדרה, לא בפונקציה עצמה, לא בנגזרת, לא מדאיג אותי, אבל כן שווה לרשום שנייה מולנו את הנגזרת השנייה, כל אחד שיהיה לו נוח איך שהוא חושב, כבר רשמנו אותה ככה, אולי אותו נוח לגזור אותה דווקא ככה, לא יודע באמת, לא כזה משנה לי גם, כבר רשמנו אותה ככה, אז יאללה שיהיה, נגזור סימנה, מה קרה? 0 שווה f תגיים, שזה הנגזרת של המונה שזה מינוס 2x, כפול המכנה שזה 1 ועוד x בריבוע, מינוס, שזה חלק מהנוסחה, שני x, שזו הנגזרת של המכנה, כפול המונה שזה 1 פחות x בריבוע, חלקי המכנה בריבוע, אנחנו כמובן משווים את זה לאפס. בואו נסדר מעט, כבר השוויתי לאפס, סליחה, אז לא צריך לשאום פה שווה אפס שוב פעם, אז בואו נסדר ישר פשוט בשורה נפרדת. אם אינני טועה, קודם כל צריך לשים את זה באנגלית, מינוס 2x, מינוס 2x בשלישית, מינוס 2x פלוס 2x בשלישית, חלקי המכנה שזה 1 ועוד x בריבוע, הריבוע, והוא כמה נחמד, מינוס 2x בשלישית, פלוס 2x בשלישית, מבטלים אחד את השני, כמה טוב ואיזה כיף, מינוס 2x מינוס 2x זה מינוס 4x בסך הכל, יש לנו כאן את הסיפור הזה, עכשיו שוב, זה אני משווה לאפס, זה אומר שהמונה שווה אפס, בוא נגיד שזה אפילו יותר פשוט מהמשוואה הקודמת, עוד מה עשיתי? x שווה אפס זה הפתרון, והיא זו שחשודה כפיתול, גם פה אני לא מסיק מסקנות, לפני שאני מטבל טבלאות, או איך שלא אומרים את זה, לפני אבל שנעשה את הטבלאות, שאלות על מה שעשינו פה? אוקיי, אז בואו נעשה, אני אשלח את המקפט שרשמנו לי קודם, מסודר, לא ממהרים, יש לנו עוד מגוון זמן, כאן זה 8:30, כדי לבדוק אם זו או האם זו נקודת פיתול או כדי למצוא את תחומי הקמירות סלש קיירות נשתמש בטבלה, טבלה, אז מה יצא לי? הטבלה, כמו שטבלה אני עושה ככה, שוב שימו לב, זה אמרתי נחמד, עשינו דוגמאות יותר מחרבטות, לפני 3 שבועות, לא, מה אני עושה? לא הפוך לגמרי, לא עושה תמונה, צריך טבלה. מוספה, טבלה. רק נקודה אחת מחלקת את התחום 0, מה קורה בשלילים? מה קורה בחיובים? אז אני אומר את זה מדי פעם, כאילו אני לא חייב למשהו, כן?
כמו שרואים בנפש הגיאוגרפית או משהו כזה, שהקריין אוהב, הקריין אומר, בעצם תנינים זה חיות מאוד חמודות וזה, כי בעצם אמר, קטנגל זה פונקציה מאוד חמודה, לא, לא סנגור שלה, אבל גם לא קטגור, לא פחות טובה או גרועה מפונקציות שהן לא ארקטנגלס. ומה קורה, מה קורה כשמציבים? טוב, גם פה זה לא מסובך להציב, נניח שאני מציב מינוס אחת, אז המונה חיובי, הכל חיובי, זה אומר שהפונקציה כמורה, מה שאני אסמן ככה, ואם אני מציב מישהו אחרי אפס, למשל, אחד, אפשר גם מיליארד, אפשר גם שורש 2, מה שאתם אוהבים, אז כלומר שאני לא מקבל אפס, אני מקבל משהו שלילי, מה שאומר שהפונקציה כעורה, אם כן, הפונקציה כמורה כאשר x קטן מ-0, וכעורה כאשר x גדול מ-0, לכן, בנקודה x שווה 0, יש נקודת פיתול. שוב, בואו נמצא מפורשות גם את שיעור ה-y שלה, וגם שוב, אני אומר, בלי להיכנס להאם צריך בשלב הזה לרשום את שיעור ה-y וזה שווה נקודה או לא, צריך את זה בשביל הציור, אז בכל מקרה בואו נעשה את זה כבר פה. נמצא גם את שיעור ה-y, אז להציב בפונקציה את 0, שזה שני r טנגנס 0 פחות 0, שזה 0, כלומר, או לכן, whatever, 0, 0 היא נקודת פיתול, וזה חותם סופם את הסיפור של פיתול, קמס פלס, קמירות קהירות, בפונקציה הזו. שאלות על מה שעשינו פה בפיתול פלס קמירות קהירות? לא, עד כאן נראה בסדר. אני חושב שזה. אוקיי. אז עכשיו אנחנו צריכים לעשות את הסימפטוטות, ואז נוכל לסרטט ולסגור את הפינה הזאת. אז בואו נעבור לסימפטוטות. אז ראשית, הפונקציה רציפה לאורך כל הדרך. אין אסימפטוטות אנכיות. אני רוצה משופעות. נתחיל מ-x שואף למינוס אינסוף. זה הנוסחה. ה-a, כן, כשהסימפטוטה זה y שווה ax ועוד b, כמו שהסברנו באריכות וכמובן הדגמנו גם מכאן דוגמאות לפני שלושה שבועות, ה-a זה הגבול x שווה לאינסוף fx חלקי x, הסימפטוטה תהיה y שווה ax ועוד b, בהנחה שיש a ו-b, אם אין לא מתעוננים, פשוט אומרים שאין הסימפטוטה, אצלנו הפונקציה זה, אוי מה עשיתי? שני ארקטנגנס x פחות x חלקי x, וכאן אני יכול טיפה לסדר, אני יכול לרשום שזה מצד אחד משך סוגריים 2 חלקי x כפול ארקטנגנס x, עכשיו אני עושה את הארקטנגנס למעלה, x חלקי x זה 1. לאן שואף המחובר השמאלי פה? זה שעכשיו סימנתי בתחלת, לאן שואף 2x חלקי ארקטנגנס, כאילו 2 חלקי x כפול ארקטנגנס x? 2? אני זוכר את זהות. הזהות אבל מתאימה למקרה שבו x שואף ל-0. ופה אנחנו שואפים לאינסוף. לכן אנחנו נמצאים בסיטואציה של אפיסה כפול חסומה. ארקטנגנס היא פונקציה חסומה, ו-2 חלקי x שואף ל-0 כי x שואף לאינסוף. ולכן בואו נשאול את התשובה כבר פה בשורה הזאת. יש לנו פה 0 פחות 1 שזה מינוס 1. אז זה ה-a שלה. ברגע שיש לנו את a, אפשר למצוא את b. אז מצאנו
ש-A שווה מינוס 1, ונמצא בעזרתו את B. זה מה שאומרת הנוסחה של הסימפטוטות. אם יש לך את A, אז תעבור בבקשה ל-B. B זה Fx פחות Ax. שאצלנו בקווסטשן הספציפית הזאת, יש לנו Fx שזה שתי ארק טנגנס X, פחות X, פחות A כפול X. A זה מינוס 1. אז הוק המנוח, מינוס x, מינוס מינוס x, זה מתבטל, ויש לנו x הולך לאינסוף של שני ארק טנגנס x. מה הגבול של ארק טנגנס כאשר x שואף לאינסוף? בסדר, כמו שאמרתי גם היום, לאורך הסמסטר, גם כל פעם שאני מלמד איך אחד אני אומר את זה, אפשר לעזר מחשבון אולי אם רוצים, כדי למצוא את הסיפור הזה של ארק טנגנס וכמה סיפורים אחרים, אבל תכלס כדאי לזכור את זה כמו שצריך, אחרת כל פעם על כל תג ותו ניתקע במבחן, זה יהיה בעייתי. הגבול של ארק טנגנס כאשר x שואף לאינסוף הוא פאי חלקי 2, מה שמתיר אותנו בסך הכל עם פאי, כלומר a שווה מינוס 1, b שווה פאי, מצאנו את שניהם, ולכן כאשר x שואף לאינסוף, האסימפטוטה המשופעת היא y שווה ax ועוד b, שזה מינוס 1 כפול x פלס פאי, כלומר y שווה מינוס x ועוד פאי. צריך לעשות את זה כמובן גם במינוס אינסוף, ואנחנו גם נעשה את זה, ואז נסרטט, אבל לפני כן יש שאלות על מה שעשינו פה באסימפטוטה? רק את החלק האחרון, שוב, מה אמרת? שאם הגבול שואף, אם שואף לאינסוף, אנחנו מדברים על ארק טן, אז מה קורה? הגבול של ארק טנגנס באינסוף זה פאי חלקי 2. אוקיי. בסדר, שוב, אלה דברים שהמחשבון הולך לעזור לנו. נעשה במחשבון ארק טנגנס של מינוס מיליון, או של מיליון, סליחה, אז הוא ייתן לי כנראה משהו קרוב לפאי חלקי 2, אבל הדברים שכדאי לדעת, שוב, כל הסיפור של הטריגו, הרבה דברים צריך כבר להכיר בשלוף, אחרת זה מאוד מקשה את מעלינו את העבודה, ואני אומר, אנחנו צריכים לעשות גם את האסימפטוטה במינוס אינסוף. וכמו שדיברנו בעריכות לפני שלושה שבועות, כשדיברנו על האסימפטוטות, אמרנו, מתמטית, מדובר על שני חישובים נפרדים, בכל אחד מהם יש שני חישובים של A ו-B, פעם כש-X הולך לאינסוף, ופעם כש-X הולך למינוס אינסוף. הרבה פעמים, זו טענה יותר סטטיסטית, פחות מתמטית, החישובים דומים. כי בכל זאת, הרבה מהמשפטים של גבולות באינסוף רלוונטיים גם למינוס אינסוף. אז על הפיטל, אנחנו עושים אותו דבר עם המכנה מונה שואפים לאינסוף או למינוס אינסוף. החסומה כפול אפיסה. 2 חלקי X, אפיסה גם כש-X הולך למינוס אינסוף, לא רק כשהוא הולך לאינסוף. ארק טנגנס חסומה גם באזור אינסוף, לא רק באזור מינוס אינסוף. כלומר, הדברים הרבה פעמים חוזרים על עצמם. אני ב-X יכול להעתיק ולהדביק ואז לרשום מה שונה. אתם במבחן, לא חבל, אמרתי עוד אז, להיכנס לבורות של, תראה איזה דומה, ההתנהגות היא דומה וכן הלאה, מה אכפת לכם לרשום עוד שורה ולקבל את הנקודות בטוח. אז מה קורה כשאנחנו עוברים ל-X שואף למינוס אינסוף? אני מרשה לעצמי קודם כל להעתיק, יש לי את היכולת לעשות קונטרול C ואז קונטרול V, ואז לשנות למינוס אינסוף ולראות האם בכל שלב ושלב יש לי איזה הבדל. אז קודם כל השלבים עד לפה לא השתנו בכלל, פשוט רק לסדר את הפונקציה, וכמו שאמרתי עכשיו בעל פה, אני אומר זאת שוב, זה נשאר רלוונטי גם עכשיו. שוב פעם, A שואף למינוס 1, מכיוון ש2 חלקי X היא אפיסה, וארק טנגנס X היא חסומה. אז בואו נעתיק גם את השורה הזאת. וגם כמובן את השורה הזאת ב-B אני אעתיק, אבל פה שימו לב, צריך אמרתי מאוד להיזהר, פה יש הבדל. פה, כש-x שואף למינוס אינסוף, אז הוא שואף פה למינוס אינסוף, וגם פה הוא שואף למינוס אינסוף,
עד כאן זה רק סידוריישן. לא השתמשתי בשאיפה עצמה. אבל עכשיו כשאני ממש מחשב את הגבול, יש שוני. הרי מה קורה לארק טנגנס כאשר X שואף למינוס אינסוף? היא לא שואפת לפי חלקי 2. היא שואפת למינוס פי חלקי 2. ולכן הגבול פה יהיה מינוס פי. וכשאני אעתיק את שני המשפטים האחרונים, על תכלס מהי הסימפטוטה, אני אשנה את הפי הזה למינוס פי. והסימפטוטה היא אחרת, שוב, אמרנו, זה יכול לקרות. יכול להיות ששוב, יש הסימפטוטה אחת מימין ואין משמאל, יש משמאל ואין מימין, יש גם מימין וגם משמאל וזו אותה פונקציה, ובהחלט גם יכול לקרות שיש מימין הסימפטוטה אחת, ומשמאל הסימפטוטה אחרת. זה למשל מה שקורה פה. אז הרבה פעמים זה חוזר על עצמו, וגם פה ה-A היה אותו A, וגם ה-B, כמעט אותו B, אבל לא אותו B. אז צריך מאוד להיזהר, אני אומר, במבחן כדאי פשוט לרשום את זה שוב פעם בנפרד. כמו שאני עושה פה, אני כאילו, ברמה הטכנית הכתיבה יותר קלה לי של האוטו, אני עושה קונטרול C, קונטרול V, אבל גם אתם, נראה לי ששווה בכל זאת להשקיע את הכתיבה הזאת, כדי לא לפספס את מה שעשינו. שאלות על איך מצאנו את הסימפטוטה הראשונה, השנייה וכולי. אוקיי, אז עכשיו סוף כל סוף נוכל לסרטט. ואז נתחיל עכשיו שעון נראה אם אנחנו נוכל לסיים. אז שנייה אני עושה פה clear all. וחוזר לחזרה לשחור. אז קודם כל אני שם צירים, כן? ואז אני רוצה להכניס את הנקודות שלי. הנקודות שמצאנו הן פחות או יותר, לא לחפש דיוק או משהו כזה כי לא יהיה. יש כאן את הנקודה מצד אחד, מינוס אחד פסיק. אחד פחות פי חלקי שתיים. ויש כאן את הנקודה מצד שני, אחד פסיק, פי חלקי שתיים פחות אחד, אלו היו נקודות הקיצון, השמאלית מינימום, הימנית מקסימום, יש לנו כמובן גם את הנקודה הזאת, היא הפיתול, 0,0, עד אליה הפונקציה היא כמורה, מתנהגת כמו x בריבוע, מחייכת, החל ממנה, הפונקציה כערורה, מתנהגת כמו מינוס x בריבוע, בוכה. בוכה זה לא ההפך של מחייכת, אבל הבנתי מה אני רוצה. חוץ מזה, הסימפטוטות, איפה הן עוברות פחות או יותר, זה question טובה, אבל בואו נעשה משהו פחות או יותר כזה. אפשר להבין בדיוק איפה הן עוברות, אבל שוב, בדיוק הזה זה נחמד, זה לא כזה קריטי. זה הסימפטוטה האחת, y שווה. מינוס x מינוס פי, זה בחורה בשאיפה לאינסוף, והשנייה, איפה שהוא כאן, אני יודע, הם עצורים מקבילות, כן? זה לא בדיוק מקבילות, אני חושב. y שווה מינוס x ועוד פי, שוב, מינוס x זה אותו שיפוע, נראות אחרת, למה זה לא כותב? לא, עכשיו תכתוב. ועכשיו נוכל להעביר את הפונקציה, היא שוב, עד ל-0,0 היא כמורה, מתנהגת כמו איזושהי דומה ל-x בריבוע, כן, אז משהו נגיד כזה. פה מתרחש הבלגן, היא מתהפכת, הופכת להיות כערורה, ואז מתנהגת ככה, שוב, זה כמובן אמור להתקרב לאסימפטוטה, לא להתרחק ממנה, כי זה אסימפטוטה. לכן אני מדגיש, הציור לא כזה מדויק, ככה פחות או יותר, זה נראה. אני רוצה להניח את זה ב-x, ואז נוכל לסיים. לפני זה, אבל יש שאלות על איך סורטת הסרטוט? איך הסרטוט הסתרטט? שלא אומרים את זה? מובן. אוקיי, אז רגע, שמרתי את זה? שמרתי את זה, נכון, עוד פשוט. אנחנו רק עוד PNG של כמה כאילו בית על המחשב שחוק כבר ממילא. אז סרטוט או שפה, שוב, אני לא רושם עוד פעם, הסברנו את זה אז. בהרצאה... תאישה בספירה שלי, איך אני בפועל ניגש לצרטוט? אני מכניס את כל הנקודות, אני מכניס הסימפטוטות, ואז אני מעביר את הקו בהתאם לכמירות קהירות
שמצאתי. אין אם הוא כמור, אז שיהיה ככה, אם הוא כמור, אז שיהיה ככה. לא לעשות הפוך, מה שבחד גם יכול לקרות. אז אני יכול לנכנס לתמונה. Documents, Zoom, שעת קבלה. כן, סמר את הפעמיים, לא קרה כלום. זה הציור שלנו. בואו נשמור את זה. יש למישהו שאלות לפני סיום? יש לי איזו שאלה קטנה, אני מקווה שזה לא יעכב, לגבי אינטגרציה בחלקים. כאילו לא לפתור שאלה, רק את העיקרון של... איך אתה בוחר את ה-U ו-V, עוד פעם אני מסבכת עם זה קצת. אז שוב, כמו שדיברנו לפני שבועיים, אני צריך להפעיל שני שיקולים. השיקול המרכזי זה שלפונקציה אחת אני גוזר, והפונקציה השנייה אני עושה אינטגרל. לא לכל פונקציה אני יכול לעשות אינטגרל. למשל, הדוגמאות שצגנו זה x כפול ln x, נניח. שזה קלאסי אינטגרציה בחלקים, פונקציה כפול פונקציה. אבל אני לא יכול לבחור לגזור את הפונקציה x. כי אז אני אלץ לעשות אינטגרל ל-ln x, ואני לא יודע מה אינטגרל של ln x, לפחות לא בשלוף. אני חייב לגזור את ln, ולכן על בהכרח, על כורחי, אני חייב לגזור לעשות אינטגרל, סליחה, ל-x. אוקיי. חוץ מזה, השיקול השני, בהנחה שאני יכול לעשות לשתיהן, הוא איזה פונקציה נהיית פשוטה יותר כשאני גוזר אותה. למשל, שיש את האינטגרל x כפול סינוס x. שוב, מכפלה זה קלאסי בחלקים. אני יכול לגזור את סינוס, דעה שזה קוסינוס. אבל אז אני אעשה אינטגרל ל-x, ואני אקבל x בריבוע חלקי 2. האינטגרל החדש יהיה x בריבוע חלקי 2 כפול קוסינוס. זה יותר מסובך מהאינטגרל המקורי, x כפול סינוס. אני אבחר לגזור את x כדי שהוא יהפוך ל-1, ואז אני אקבל אינטגרל פשוט יותר. אז אחרי השיקול הראשון של מה בכלל אני יודע לבצעות, מה בכלל אני יודע לבצע, אינטגרציה זה מה יהפוך את האינטגרל לפשוט יותר כשאני אגזור אותו. שני השיקולים האלה ביחד, בכל אינטגרל ואינטגרל, תכלס, גומרים לנו מה לבחור. תודה רבה. יש מישהו שאלות נוספות? טוב, יכולים לסלם. רק רוצה להעיר קודם כל כמובן שאני זמין במייל ובוואטסאפ, ששאלות יכולים לשאול. מתי המבחן בדיוק? אני לא זוכר עדיין. 25, זה עוד בעצם שבועיים מהיום על השעון. אני רוצה לומר שוב, שכמובן אתם יודעים שזה לא באחריותי, וזה כרגע המבחנים אמורים להיות פרונטליים בקמפוס, אבל אם יחליטו שעוברים למודל, כמו שהיה אתם שנה ב', אתם אולי זוכרים, מה שהיה בסמסטר א' הקודם, אז אנחנו נעבור למודל. א' וב', חוץ מהמבחנים בעצם, כן. לא, סמסטר א', ב' כבר המבחנים היו פרונטליים. נכון, כן. סמסטר א' עוד היה מבחנים במשכחה של הזום וזה, אז היא יכול לעבור שם לזום, ואם זה משום מה משנה לכם, לא יודע, אין לכם אינטרנט בבית, או קשה לכם להגיע למכללה, אתם דווקא רוצים שיהיה זום, אז תדעו שכרגע הנחת העבודה היא שזה פרונטלי, ואני לא יכול להבטיח כלום, אבל אני יכול לשער שאם איך שהתחלואה נראית, ומה שקורה במוסדות אחרים, זה יכול להיות מאוד שנעבור לפרונטלי, אבל זה לא אומר שנעבור לזום, כרגע אבל שוב זה פרונטלי. זה לגבי המבחן. טוב, בכל זאת שאלות אחרונות לפני שאני הולך. היה עוד ללמוד איתך, וממך, ותודה רבה. בכיף, היה סמסטר מהנה, לא יודע אם אתם עושים איזשהו קורס אלגברה 2 או משהו סמסטר הבא, אז אולי תפגש עם הסמסטר הבא, ובכך גם אם כן, גם אם לא, ברוכה על עצמכם, תהיו לי בריאים, ושיהיה לכם בהצלחה. תודה אלעד, להתראות. תודה רבה אלעד. תודה אלעד.